נראה שלא תהיה ברירה. אז בוקר טוב לכולם, שמי ציפי. ויושבת קבוצה קטנה בעמית לתיאור. אוקיי, בשבילי היא גדולה, אני... רק בגלל שאני אי אפשר להגיד לעמית לא, כן? אחרת לא הייתי פה. אוקיי, אז וגם הכרת תודה על המפעל המטורף הזה של עמיתים לטיולים, אז זו באמת הזדמנות להגיד תודה על כל הטוב, עידו ועמית וכל השאר שהם משפיעים עלינו. טוב, אז בוקר טוב, יום שישי, 13 באוגוסט. תן צילום. מה התאריך העברי היום? חודש אלול, אבל כמה? היי ואלול. אז בוקר טוב לכולם. אני הורדתי אתכם טיפה למטה כי רציתי שכולם יראו את המסלול של היום, אוקיי? אנחנו נמצאים כאן, רואים את זה? כן, כן, אנחנו כאן. בסדר? מעגל גדול. אוקיי, טוב, זה לא כל כך חשוב, אבל מי שזה ממש זה. אנחנו נמצאים כאן, אנחנו נלך לצד הכביש, נעלה ככה צפון מזרח. השביל שאנחנו נעלה בו הוא שביל שהוא צמוד לכביש, אבל הוא לא מסומן פה. ואז נרד בשחור המקווקו. רואים את השחור המקווקו? השחור המקווקו הולך ככה, והוא מגיע עד בית העלמין הצבאי בקריאת הנביאים. בסדר? אנחנו לא לנכת כולו, השחור המקווקו נקרא שביל תש"ח. אני עולה איתכם למעלה כי רציתי להתחיל בהתחלה של שביל תש"ח, כי זה מתחבר לנושא המסלול שלנו היום. זו הסיבה שאנחנו נעלה קצת למעלה. אז מי שראה במפה המעודכנת היה קצת שוני קטן, וזה השוני. אנחנו נרד בשביל תש"ח, אוקיי? ואתם רואים שפה הוא עושה סיבוב, הוא קצת תלול פה מאוד, אז תשימו לב כשאתם יורדים. ואז נפגוש שביל אדום. אנחנו נלך באדום כללית לכיוון מזרח, נפגוש את הכחול, אבל לא נלך בו, אנחנו נחזור איתו. נמשיך הלאה באדום. עד שנגיע לנחל כיסלון, כיסלון, סליחה, כך צריך לומר, תבדקו במקרא, כיסלון ולא כיסלון, ואז אנחנו נעלה בנחל כיסלון, נגיע לעיני קופה, לצערי המים לא כל כך צלולים, להשתנה, אבל המקום יפה, ממש. כן, אנחנו, ואז אנחנו נתחיל לטפס, יהיה קצת חם וקצת חשוף, אבל לא נורא. אנחנו נראה, ושוב נפגוש את האדום, יש לנו קטע קצר שאנחנו עושים את הקטע שהלכנו ואז אנחנו פשוט חוזרים איתו עד לכאן, אנחנו פה חוזרים לחניה, בסדר? אוקיי, אז זה המסלול של היום וזהו, עכשיו אני רוצה לומר משהו לקראת סוף המסלול אנחנו נחזור לכאן, ומי שירצה יעלה איתי לאנדרטת הר אדר, בסדר? שנמצאת בלב היישוב הר אדר ויכול מאוד להיות שיפגוש אותנו שם יור עמותת הראל, חטיבת הראל, יוני אמיר יכול להיות שיפגוש אותנו והוא ידריך אותנו אם זה יסתייע, מה שפחות או יותר טעמתי איתו אבל אני מקווה שזה יתאפשר לו אז זה ממש יהיה נהדר לשמוע ממש מהאדם שפועל באופן ישיר לטיפוח המורשת של עמותת הראל והסביבה, אוקיי אני רוצה לומר משהו גם ביחס לסוף. הכביש הזה, למרות שהוא מוביל רק ליישוב אחד קטן, הר אדר, יש בו המון המון תנועה משני הכיוונים. אז בדרככם חזרה, פשוט תצאו בזהירות, כאילו גם תמשיכו קצת כדי שתוכלו להסתובב, כי פה יש כמה הפרדה רצוף. ופשוט ממש ממש בזהירות, כי יש פה המון המון תנועה. כן, אני אומרת לא, מי שלא, מי שבוחר, אבל באמת, אני אומרת את זה עכשיו, כי הכביש הזה מאוד... מאוד תלול, וכמו שאתם תראו בהמשך, גם, יש פה גם תנועה כבדה של מסעיות, ועל זה נדבר בהמשך. אז שיהיה לנו יום מוצלח, ולשתות מים, וכובעים על הראש, וחיוך. כן. דו, אתה מאסף שלנו? אני זה בעייתי, כי נהיה עם הרמקו. לא, אז מישהו מתנדב להיות מאסף, כי אנחנו קבוצה גדולה, וכמה... קובי? יעקב או קובי? מה נגיד? לקבוצה? הכל טוב? אוקיי. בסדר? אז הנה, קובי תרים את היד. קובי יהיה המאסף. נורא קל, אנחנו קבוצה גדולה ותתפלו, אפילו שהאזורים חשופים, גיליתי שכל כך קל לאבד חלק מהקבוצה. אז יהיו מקומות... כן, אז יהיו מקומות שאני גם אעמיד מישהו ושיוודא, בסדר? טיטולים וכולי, בסדר? אוקיי. אז קודם כל, אנחנו עברנו קצת, ראיתם... צלים בתוך עץ, איזושהי יוזמה של תושבי הר אדר, איזשהו מדריך לאומנות, זה עבודה שלהם, גזעים של אפוקליפטוס שהם הביאו מאזור חדרה, מנופים, עמיית,
רק יישוב מבוסס כמו הדר יכול לעשות את זה. אז הם קוראים לזה שלושת הטוטמים, בזמנכם הפנוי, תסתכלו, אני לא מתעכבת עליהם, רק שתדעו על מה, איפה עברנו, כן? יש פה כל מיני דמויות, ניסיון לפסל דמויות ואירועים מהמקרא, כן? אוקיי, אז אנחנו כרגע נמצאים בתחילתו של שביל תש"ח. כשאנחנו אומרים תש"ח, אנחנו מדברים על מלחמת העצמאות, יש קוראים לה מלחמת השחרור, ואתם יודעים שדוד בן גוריון התעקש לקרוא לה מלחמת הקוממיות, ואוי ואבוי אם מישהו בסביבתו יעז לומר מלחמת השחרור או מלחמת העצמאות, כן? כי מבחינת בן גוריון, עם ישראל פשוט קם מתוך ארצו, בסדר? הוא לא זה, פשוט קם, הוא נפל, היה בתרדמת תקופה מסוימת ו... התקומם, התקומם וקומם, אוקיי. עכשיו, לגבי מלחמת העצמאות, ככה קצת, קצת ליישר קו, בסדר? כשאנחנו מדברים על מלחמת העצמאות, אז מקובל לחלק אותה לשני שלבים עיקריים, כן? השלב הראשון זה מתי היא פרצה בעצם, מי זוכר? נכון, יום אחרי, תזכיר לי את שמך? גבריאל. יום אחרי כ"ט בנובמבר, כ"ט בנובמבר 1947, שימו לב לתאריך המשונה הזה שהוא משלב גם יסוד עברי וגם יסוד לועזי, כ"ט בנובמבר, אין לנו עוד תאריכים שאנחנו משתמשים באותה צורה, כן? 1947, החלטת החלוקה של האום. עכשיו, מישהו זוכר איך נראתה את... החלטת החלוקה? אוקיי. אז כל האזורים שהם בירוק זה אזורים שיועדו לשטח המדינה היהודית, כן? הכתום הזה, אני לא יודעת איך להגדיר את הצבע הזה, זה האזורים של המדינה הערבית, ואתם רואים שאזור ירושלים בית לחם, האגן הקדוש, תוכנן להיות אזור בינלאומי. זו הסיבה אגב שירושלים מוכרזת כבירת ישראל לא ב-48, רק ב-49, בסדר? כאילו, רק תשימו לב, כן? שזה הסיבה, כי בן גוריון פחד לעשות איזשהו צעד לקומם עליו את כל אומות העולם, כן? כי ירושלים בעצם, על פי החלטת החלוקה של האום, יועדה להיות בינלאומית, אוקיי. אז זה, ואם אתם תשימו לב, אז למשל יפו אמורה להיות מובלעת ערבית בתוך גוש יהודי, ולמשל נהריה, היא מובלעת יהודית בתוך גוש ערבי. אז זאת ההחלטה, את החלוקה, היישוב היהודי קיבל אותה, והיישוב הערבי סירב לקבל אותה, אוקיי? אז זה רק למי ש, מי שרוצה לעיין מקרוב מוזמן. זה המזאת שלנו. עכשיו, מקובל מאיר פעיל שחקר, שגם היה לוחם וגם חקר את המלחמה, חילק את התקופה של המלחמה, אמרנו שהתחילה היום אחרי, כמו שגבריאל אמר, יום אחרי כ"ט בנובמבר 1947, ב-30 בנובמבר, שני אוטובוסים שעושים את דרכם לירושלים, מותקפים באזור מה שאנחנו אז קראו לו פג'ה, וזה אזור נחלים של היום, בסדר? נחלים פתח תקווה, כן? שבעה נרצחים, וככה בעצם מתחילות ההתקפות על היישוב היהודי. עכשיו, השלב הזה של המלחמה, אנחנו קוראים לו עד 14 במאי, עד הכרזת מדינת ישראל, הקמת מדינת ישראל, השלב הזה נקרא שלב של מלחמת אזרחים. כי בעצם מי שנלחם בו זה התושבים של בני אותה ארץ, כן? יהודים וערבים, כן? אני מתעלמת מכל מיני מתנדבים שהגיעו מארצות ערב והיו פה גם כן באותה תקופה, ובגדול זה מלחמת אזרחים. ומ-14 במאי אנחנו מדברים על פלישה, בעצם ב-15 במאי, 14 במאי הכרזה, 15 במאי פולשות לכאן מדינות ערב, יש אומרים 7, יש אומרים 5, תלוי איך סופרים, אם גם את ה-20 שהגיעו מסעודיה, אז זה עוד מדינה או משהו כזה, לא... אל תתפסו אותי במילה, אני לא יודעת, אבל כאילו יש כאלה שמונים גם את סעודיה בין המדינות שפלשו, פולשים לכאן. עכשיו, מאיר פעיל שחקר את המלחמה, ניסה... לבדוק את מצב רוח העם בתקופת המלחמה, כן? מצב רוח של העם. אז לא יודעת איך אפשר לבדוק, אבל בגדול הוא ככה, יש אמת בגרף שלו, אז אני רוצה שתראו כאילו.
יש סי, כאילו, ההתרוממות של רוח בכ"ט בנובמבר 1947. ההחלטה, זה באמת אירוע היסטורי, כן? ואז בעצם אחרי ההחלטה מתחילות התקפות על היישוב היהודי, ואנחנו מגיעים לשפל במרץ. מרץ 48, למה יש לנו שפל במרץ? שיירות. נכון, איזה שיירות, זוכרים? על המדי. חולדה הייתה האחרונה שבהם, ומי עוד היה? יחיעם. שיירת יחיעם, הר הצופים זה אפריל, זה אחר כך, זה סיפור אחר. יחיעם, חולדה, ומה שכחנו? נו, טוב. ושיירת נבי דנו, מאיפה שקלוד, נכון? קלוד, אתה עדיין באפרת? אוקיי. אז זהו, אז... נכון. שיירת נבי דניאל, נווה דניאל, נכון. אז אוקיי, אז בעצם בשלוש השיירות האלה נהרגו מעל 100 אנשים. עכשיו, היו עוד שיירות, יש למשל שיירת הרטוב, שהייתה גם באמצע מרץ, אבל לא מונים אותה בכלל, שגם בה נהרגו, שיירת שהביאה אספקה ליישוב הרטוב, שגם היה מנותק, כן? והיא לא נמנית, מנו רק את אלה שהיו בשבוע האחרון של חודש מרץ, מרץ השחור קוראים לזה בספרות, אוקיי? ואז למעשה... זה תלוי איזה מדריכי טיולים. מה? זה תלוי גם במדריכי טיולים. לא, אבל זה גם כתוב בספרים, משום מה, אבל ארתור היה שם אישור, ו... לא, כי גם כאלה יגיעו, שכולם אומרים שלוש וזה טעות, יש כאלה שיגידו. כן, יכול להיות. בכל אופן, מה שקרה זה לא רק שאיבדנו כוח אדם, איבדנו גם את המשוריינים. כאילו, עשרות משוריינים שהיה, בעצם נשארו בעצם כמעט בלי משוריינים בגלל ההתקפה על השיירות. אז בסוף, ואתם יודעים, בארצות הברית בשלב הזה כבר כמעט נסוגה מההחלטה שלה לתמוך בהקמת מדינת ישראל, כי הם אומרים, תראו מה קורה לכם, עוד לא הקמתם מדינה ואת כבר אתם לא מצליחים. אז ממש אמרו, אולי נשאה את זה, אולי נבטל את זה, כן? אוקיי. ואז בעצם התחילו, ואז מה שהעלה את ה... אתם רואים? מה שהעלה את המצב רוח בתחילת אפריל, זה היה בעצם מבצע נחשון. שזו הייתה הפעם הראשונה שכוח יהודי בסדר גודל של שלושה גדודים, 1,500 אנשים, שקובצו מן ה... יקב ומן הגורן, והמטרה שלהם הייתה לפתוח את הדרך לירושלים. עכשיו, ירושלים הייתה במצור, זאת אומרת, זה נשמע לנו הזוי, אבל אנשים באמת, פשוט לא היה להם מה לאכול. כאילו, בתקופת המלחמה היו שני עיתונאים, אחד צרפתי ואחד בריטי, אני לא יודעת אם קראתם את הספר ירושלים ירושלים, שהם כתבו, הם תיעדו בצורה אובייקטיבית את המלחמה, והם מתארים שם שמה שהיה למשפחה יהודית, כאילו, משפחה לאכול בירושלים בתקופה שהייתה נצורה, זה בערך 80% ממה שהיה במחנה ברגן בלזן. אוקיי? כאילו, עד כדי כך המצב היה חמור, כן? אוקיי, ואז במבצע נחשון כובשים את הקסטל בעיקר וכמה משלוטים לצד הכביש. ואז בעצם אנחנו רואים איזושהי עלייה במצב רוח, בסדר? איפה אני? סליחה? כן. סוף המנדט. בדיוק. יש... מה? סוף המנדט. המנדט, כיוון שהעלית את זה, המנדט, מתי הבריטים עוזבים את זה? מתי סוף המנדט? 15. מקובל להגיד שזה זה? בדיוק, נכון. כמו שנאמר פה, המנדט, הבריטים היו אמורים לעזוב את הארץ ב-1 באוגוסט, אבל מאפריל הם כבר מתחילים לנטוש, כש-99.9% עוזבים כבר במחצית מאי את הארץ, כן? אבל כמו שאתה אמרת, הם יצרו פה איזה בלגן וחוסר בהירות מתי אנחנו עוזבים, אבל פורמלית המנדט הסתיים ב-1 באוגוסט, ובאמת אחרון הבריטים עוזב את נמל חיפה ב-1 באוגוסט. אבל רוב השטחים פה, האזור הזה כבר לא היו פה בריטים כבר מאמצע מאי. והם מתחילים באפריל לפנות, אנחנו נדבר על זה קצת בהרדאר, אוקיי? אז יש לנו פה את מבצע נחשון, שבעצם המצב רוח של האומה הולך ומטפס בהכרזת המדינה, ואז יש פלישה ושוב ירידה במצב רוח. המון המון חללים, הפוגה ראשונה, הפוגה שנייה, ואז יש בעצם, תודה, עידו, ואז בעצם המצב רוח שוב עולה, כי יש הצלחות, יש מבצעים, יש דני ויש יואב וחורב וכולי, ואנחנו מסיימים בעובדה. בסדר? מתי היה עובדה? זוכרים?
מה היה בעובדה בעצם? למה קוראים לזה עובדה? כיבוש הנגב, אילת, נכון? בעצם עובדה הנגב, לקבוע עובדה הנגב הוא חלק ממדינת ישראל, זה הרעיון. ואבא של חברה שלי הניף שם את הדגל, אז אני יוחנן אלישור, אני אזכיר אותו, אוקיי? וזהו, והסכמי שביתת הנשק, בסדר? עכשיו, אם מצרים הייתה הראשונה לחתום איתנו, בפברואר, באפריל ירדן וביולי סוריה. לא שמעת? אברהם עדן. אוקיי, למה את מזכירה אותו? גם, נכון. הוא זה שידוע שהיא ניף את הדגל. לא, הם היו ארבעה. אבל הוא עם הכובע המיוחד האוסטרלי הזה, זה יוחנן אלישור. בסדר? אוקיי. טוב, מחטיבת הנגב הוא היה. אוקיי. טוב, חברים, אז עד עכשיו היה לנו שיעור היסטוריה קצר, זה רק פשוט להיכנס לתוך האווירה של איפה אנחנו נמצאים, בסדר? אז אני מקווה שלא הלעיתי אתכם יותר מדי, ובואו נמשיך. במצדית, בעמדה שהוקמה כאן בשנות ה-30 של המאה הקודמת. עכשיו, בשנות ה-30 של המאה הקודמת היה מה שאנחנו קוראים המרד הערבי הגדול, 1936-1939. המרד כוון בעיקר כנגד הבריטים, וההתפרצות שלו נבעה ככל הנראה מזה שהערבים רואים שהרבה יהודים מגיעים לארץ ישראל, אוקיי? והמאזן הדמוגרפי עלול להשתנות לרעתם. והם פורסים במרידה, אנחנו לא ניכנס לפרטים של המרד, אבל מה יש לנו פה באזור ירושלים באותן שנים? באזור ירושלים באותן שנים יש לנו את קיבוץ קריית ענבים, שלמעשה הוקם כקבוצה. הוא הוקם ב-1920. אתם יודעים שהקיבוץ הראשון בארץ, זה לטובת המבחנים, בקורס מורי דרך אוטוטו, זה עין חרוד, ועין חרוד הוקם ב-1921. כקיבוץ, זה אכן אני אמרתי, אנחנו אומרים קיבוץ קריית ענבים, אבל הוא הוקם לפני עין חרוד, הוא הוקם ב-1920, והוא הוקם כקבוצה. מה ההבדל בין קבוצה לקיבוץ? את רוצה להסביר? קיבוצניקית נראית לי. לא, הייתי פעם, לא? אוקיי. זה אידיאולוגיה. ההבדל בין קבוצה לקיבוץ זה הגודל, בסדר? וגדול. קבוצה זה יישוב קטן, כמה משפחות, וקיבוץ זה קצת יותר גדול. בכל אופן, קיבוץ קריית ענבים. ויש לנו ב-1937, יש פה איזה קבוצה של נוער שמתכוונת להקים פה יישוב גם כן באזור הרי ירושלים, והם נמצאים בהכשרה בקריית ענבים, ואתם יודעים, באזור הזה אין כל כך הרבה מה לעשות, כן? מבחינת חקלאות, קצת מסובך קצת למשק ממוקן, בוא נאמר ככה. בכל אופן, קבוצת הצעירים הזאת נשלחה לסלול כביש באזור הר הרוח. מכירים את הר הרוח? מי שבא מכיוון תל אביב, בדיוק, ממש בדרך לנטף, מצד שמאל זה אזור הר הרוח, והם מותקפים ב-1937, בנובמבר 1937, וחמישה מהם נרצחים, אוקיי? קיבוץ מעלה החמישה, שקם כמה חודשים אחרי זה, שזה בעצם היה, אותם חברים שנרצחו היו חלק מהגרעין הזה שיועד להקים את היישוב. ועדת הקק"ל, אתם יודעים שקק"ל היא זו שקבעה שמות באותה תקופה, החליטה לקרוא לו גבעת החמישה, אבל הם פנו וביקשו, אמרו אנחנו גרעין במעלה, אנא תסכימו, ושינו את שם הקיבוץ למעלה החמישה. שאם שמתם יודע, מעלה החמישה ממש פה, בסדר? אנחנו נראה אותו עוד מעט קצת יותר טוב. אז יש לנו את קיבוץ מעלה החמישה, שהוקם ב-1938. אגב, הרצח של החמישה היה אירוע טראומטי ביישוב. לפי עיתון דבר שאני הסתכלתי עליו של אותה תקופה, אז 50,000 מתושבי ירושלים ליוו את הנרצחים לקבורה. ליוו אותם בירושלים, כי הם כנראה הובאו לבית חולים, ומשם הם נקברו כאן. במעלה החמישה. אבל נקברו בהתחלה במעלה החמישה, אחרי זה הועברו לקריית ענבים, כן, לא טועה. אבל ה-50,000, תחשבו על זה, כשאנחנו מדברים על מלחמת השחרור, אתם יודעים שב-48 יש פה 600,000 יהודים, ובתוך ירושלים כמה יש?
100,000. אז תחשבו ב-38, אם מה שכתוב בעיתון נכון, 50,000 מלווים, זה מעל 50% מתושבי ירושלים, שליוו את הנרצחים, כן? עכשיו, הסתכלתי קצת בעיתוני התקופה, וזה פשוט מדהים לראות במרד הערבי כמה התקפות. על קיבוץ קריאת ענבים בלבד, בין 36-39 היו 42 התקפות, כן? עכשיו, יצחק שדה, שהגיע ארצה בעקבות הרצחו של ידיד טוב שלו, מי זה היה, ידיד טוב שלו? לא? טרומבלדור, בסדר? הוא הכיר את טרומבלדור עוד ברוסיה, שהוא שמע שטרומבלדור נרצח בתל חי, הוא מחליט לעלות ארצה. והוא בעצם, הוא היה חייל בצבא הרוסי, במלחם, והוא היה גם הוגה דעות צבאי, לא רק כאן. והוא מגיע כאן בקריית ענבים, והוא רואה שהם מתגוננים כנגד ההתקפות מתוך הבתים. והוא בעצם זה שיזם את התפיסה, של אתה לא מגן על היישוב שלך מתוך הבית, אתה צריך לצאת החוצה, כן? כדי להגן על היישוב אתה חייב לצאת החוצה. ואז באמת מקימים כמה מצדיות מסביב לקיבוץ קריאת ענבים כדי להגן על היישוב מבחוץ, וזאת אחת המצדיות שאנחנו רואים כאן, בסדר? שהיא הוקמה ב-38 ככל הנראה במקום הזה, כן ידור, תדע? איפה קריאת ענבים? קריאת ענבים ממש מתחתן. אז איך זה, כשנמצא מעליה, מגן עליה? זה צריך להיות הרם. קודם כל, אני רוצה שבדמיון שלכם, כל היערות שאתם רואים לא נמצאים פה. בסדר? הכל חשוף. זה מגן עליה, כי כשאנחנו נעשה תצפית, אנחנו נראה את הכפרים הערביים שיש פה. אני לא השלמתי, אמרתי לכם, מה יש לנו פה? ב-48 מה יש לנו פה? יש לנו את קריאת ענבים, יש את מעלה החמישה, ויש יישוב קטנצ'יק בנווה אילן. סליחה על ממי של נווה אילן שאני פוגעת בו, אוקיי? ממש יישוב קטנצ'יק, ויש קצת במוצא וזהו, וכל האזור הזה, כל המשני עברי הכביש, הכביש מתחתנו, אנחנו עוד מעט נראה אותו, בעצם מוקף בכפרים ערביים, כן? אז עכשיו, הקיבוץ הזה עוד לפני, כן? לא היה נווה אילן, קירת ענבים ב-1900, הוא היה לבד פה, כן? עכשיו, זה כן מגן עליו, כי הכל חשוף, והקיבוץ למטה, והמצדיות האלה, אוקיי. אז זהו, אז יצחק שדה מגיע, והוא בעצם זה שתורם לתפיסה הזאת שעל יישובים צריך להגן מבחוץ, ממרחק מהיישוב, לא מתוך היישוב עצמו, ומקימים פה את המצדיות האלה. ב-48. מה היכולות של המצדיות האלה? הם שתי קומות? מה זה? אני לא הייתי בפנים. אבל זה כאילו זה בטון, כמו שאת רואה זה בטון, אבל אנחנו יודעים שהבטון הזה, שאלה שלך מקדימה את מה שאני רוצה לומר, כי במאי 1948, אנחנו לא התחלנו בהר אדר, אני אומר לכם כבר שבמאי, בסוף מאי, הר אדר נמצא בשליטה ירדנית, בסדר? על ההתגלגלות, איך זה הגיע, נרחיב בהמשך. אנחנו קצת מדלקים בו בין הזמנים, אבל אין ברירה. אנחנו צמודים למה שכן, מה שהשטח מציע לנו. בכל אופן, ב-48, הקיבוץ למטה, ישראל שפירה, הוא איש ביטחון של הקיבוץ, והוא בעצם נמצא פה בעמדה למעלה. ואז, ב-26 במאי בערב, הוא מסתכל החוצה, ופתאום הוא רואה משוריינים ירדנים שורטים לקראתו, אוקיי? ולא רק משוריינים, אלא לוחמים של החיש שנסוגים מכיוון הר אדר. אתם רואים את היישוב הר אדר? את הבתים שלו? פשוט נסוגים משם אל כיוון שלו. ואז הוא צועק, הוא לא יודע, הוא יודע שהמצדית הזאת לא מסוגלת לחסום ירי ממשוריינים ירדנים, כן? אני לא מבינה בכלי נשק, אז תסלחו לי, לא זה. ואז הוא אומר לכולם לתפוס, לקפוץ לעמדות, יש פה תעלות קשר, אם היינו עולים קצת למעלה היינו רואים תעלות קשר, פשוט לקפוץ לעמדות. תוך כדי שהוא צועק לכולם, גם לאלה שנסוגים מהרדאר וגם לאלה שנמצאים איתו פה, להיכנס לתוך השוחות, הוא היה למעלה ואז הוא נורא. נורא ונהרג, בסדר? עכשיו דוד, אתה יכול לבוא רגע? קצת לקרוא לנו שנלמד מי זה היה. רגע, הרדאר הזה היה כבר שום? לא, הרדאר זה... לאחר 67.
מי שתפס אותה, היישוב היה, לא היה היישוב, אבל הוא היה בתפיסה של החיש, בסדר? של אנשי ההגנה. לא, היישוב קם אחרי 67. אני יודעת, אני רוצה שתקרא. רגע, אנחנו מבקש מדוד לקרוא את מה שיש פה, בסדר? ישראל שפירא נולד בכפר גויים קטן ברוסיה, בגיל צעיר. כפר גויים קטן, משונה קצת, נכון? לא יודעת למה הם התכוונו, אבל אוקיי. בגיל צעיר הצטרף לתנועה ולהכשרה הציונית. נאסר עם אשתו רבקה ונשלח לסיביר בתום 4 שנות גלות. גורש במסגרת החלפה ועלה ארצה. הצטרף לקיבוץ קריית ענבים, עבד כקבאי. כבנאי, נהג ומכונאי, והצטיין בזמר בזמר ובמחול. איש הגנה נודדות ונותרים במלחמת העולם השנייה, תתגייס לצבא הבריטי והגדודים העברים, ועסק בעיקר בארגון הצלה וההעפלה. בתום המלחמה חזר לקבוצתו ולעבודתו במלחמת השחרור, נהג בישירות בכביש לירושלים, לחם לחם והדריך בקרב הרדאר, פקד על המשלט הסטור איום, וכאשר התברר שהמעדה חרידה להפגזים היו מלותיו האחרונות. כולם להתפנות ולתפוס מחסה, אני עולה לאתר לאתר את האויב. כל הכבוד לכבוד. אני רוצה להגיד לכם שממש קשה לקרוא את זה, זה לא ברור. ואני עוד לא ראיתי ילד שאומר מכונאי ולא מכונאי, אז כל הכבוד, גם מבוגרים, אז באמת, יישר כוח דוד. טוב, אז זהו, זה הסיפור של ישראל שפירא. ישראל שפירא נולד ברוסיה, וכתוב פה שהוא התנדב לצבא במלחמת העולם, הוא התנדב לצבא הבריטי. עכשיו, זה בכלל לא היה פשוט, אנחנו אמרנו, אנחנו הכתרנו את היום הזה כ-80 שנה לפלמ"ח. הדילמה אם להתגייס לפלמ"ח או להתגייס לצבא הבריטי הייתה דילמה מאוד מאוד קשה בשביל תושבי הארץ הזאת, כן? כי בעצם הצבא הבריטי, כאילו כשאתה מצטרף לצבא הבריטי, אז אתה לוחם נגד האויב הנאצי, אתה חותר להציל את המשפחה שלך, את היהודים שנמצאים באירופה, ופה כאילו בארץ בעצם לא קורה שום דבר, כן? לכאורה, כן? אנחנו כולם, כל היישוב בעצם, כמו כמעט כל היישוב, נאתר לדרישה של בן גוריון להילחם בבריטים כאילו אין ספר לבן, נכון? ולהילחם בדיוק. אוקיי, כאילו הכוונה כרגע, אנחנו בעצם, תודה על התיקונים, אנחנו כרגע כולנו בעצם, יש לנו משימה אחת, וזה להילחם באויב הנאצי. אוקיי, אז הוא, כמו שאנחנו רואים, הצטרף לצבא הבריטי, וכשהסתיימה המלחמה הוא הגיע לכאן. עכשיו, כשהוא נהרג בקיבוץ בקריית ענבים, כמו שאתם יודעים, אני מניחה שרובכם יודעים, שהקיבוץ בעצם היה הבסיס של הפלמ"ח, גם הקיבוץ וגם מעלה החמישה, והקיבוץ גם דאג לתת אוכל לעמדות. אז באותו יום, ב-26 במאי, אותו יום שהעמדה הזאת נתפסה על ידי הצבא הירדני, בחדר האוכל של הקיבוץ, אשתו רבקה מכינה אוכל. והילדים הנערים בקיבוץ, התפקיד שלהם היה בעצם לחלק אוכל לחיילים שנמצאים בעמדות. ואז היא אומרת, היא קוראת לבן שלה שקוראים לו מיכאל, והיא אומרת לו, מיכאל, בוא. הנה, קח אוכל ותקפוץ לעמדת הסנטוריום. אגב, למה סנטוריום לא אמרתי לכם? סנטוריום, מה זה סנטוריום? בית מרפא, בית הבראה, נכון, ולמה? בעצם במעלה החמישה הקימו בית הבראה שלא הספיקו לכך לפעול בשביל עובדי מפעלי אשלג בים המלח. כי קשה מאוד להתפרנס פה בקיבוצי ההר, אבל אמרו שאנחנו נפנה קצת, נרחיב קצת את תחומי הפרנסה שלנו, והם הקימו איזשהו בית הבראה
בסופו של דבר מי שיתחסן שם זה יהיו חיילי הפלמח, כן? במהלך המלחמה. ואז לכן קראו לזה סנטוריום, עמדת הסנטוריום. ואז היא אומרת, רבקה, אשתו של מיכאל, של ישראל שפירא, אומרת לבן שלה, מיכי, קח את האוכל ותיתן לאבא בעמדה. וכשהוא, מיכאל מספר, כשהוא מגיע לכאן, הוא היה ילד בן 14, כשהוא מגיע לכאן, פוגש אותו אחד החיילים ואומר לו, מיכי, לך הביתה, תגיד לי, אמא קרה אסון, אבא, אבא מת. ואז שואלים את מיכי בריאיון שעשה איתו אביחי ברג, שאני מניחה שחלק מכם ודאי מכירים אותו, ואז שואלים את מיכי, ומה עשית? אז הוא אומר, עשיתי מה שהחייל אמר לי, נכנסתי לחדר האוכל, ואמרתי לאמא, אמא, קרה אסון, אבא מת. ומה הייתה התגובה של אמא? ואמא אמרה, מיכי, אין זמן לבכות, אין זמן להתאבל, קח את האוכל ועוט לעמדה הבאה. והוא אומר שזה באמת מה שהוא עשה. וב-26 במאי, יום אחרי זה, מבינים שהם מסוכן מאוד להשאיר פה את האנשים ואת הילדים, והם מפנים את הילדים והנשים מהאזור הזה. לאן מפנים אותם? יודעים? לאן פינו את אנשי גוש עציון? לרטיסבון, בדיוק. אז גם הם מתפנים ונמצאים ברטיסבון מספר חודשים, עד שהם יכולים לחזור אחר כך לקיבוץ שלהם. לאן מפנים אותם? למנזר רטיסבון בירושלים, אוקיי? לא רחוק מהמשבר לצרכן. לא יודעת אם עדיין יש משבר לצרכן, כן? אוקיי. בכנסת ישרון. צמוד בכנסת ישרון. בכנסת ישרון נבנה על האדמות של רטיסבון. אוקיי. אז זה הסיפור של עמדת הסנטוריום. וגם עכשיו אני קצת רוצה להיכנס קצת לדילמות האלה של פלמח, לא פלמח. ב-1941 הצבא הגרמני, הצבאות של רומל, נמצאים במצרים, כן? מתנהל שם קרב גדול. עכשיו, החלום של יצחק שדה הוא זה שאמרנו שהוא בנה את תפיסת הביטחון הזאת של להגן מבחוץ. החלום שלו היה להקים כוח יהודי עברי עצמאי, כן? ואז הוא מבקש להקים את הפלמ"ח. יש את האיום הנאצי שנמצא מדרום, הוא פונה לבריטים, יש פה זהות של אינטרסים, והבריטים נאתרים. ואז למעשה מוקמות 9 פלוגות של הפלמ"ח, והפלוגות האלה מקבלות הכשרה ואימונים דרך הצבא הבריטי. הממה ב-1942 האיום הנאצי נעלם מהאזור הזה, כן? ואז למעשה הבריטים אומרים לפלמחניקים, תודה רבה, היה נחמד שיתוף הפעולה, לא צריכים אתכם יותר, תלכו הביתה, כן? ואז בעצם מה עושים? איך מחזיקים את הכוח היהודי המאומן הזה, כן? מה עושים? יצחק טוונקין אמר, יש לי רעיון, הקיבוץ המאוחד, בואו לקיבוצים של הקיבוץ המאוחד, תעבדו שבועיים בקיבוץ, ובתמורה לעבודה שלכם בקיבוץ, שבועיים תתאמנו, הקיבוץ יספק לכם מזון, לינה וכו', כן? וזה באמת היה הסידור. עכשיו, האנשים שחיו בארץ, יהודים שחיו בארץ, התלבטו לאן להתגייס, כן? אם אתה מתגייס לפלמ"ח, אתה לא מקבל, אנשים התגייסו לשנתיים לפלמ"ח בדרך כלל, אתה לא מקבל שכר, אתה לא... אבל אם אתה מתגייס לצבא הבריטי, אז גם יש את האפשרות אולי לצאת מארץ ישראל הקטנה לאירופה, וגם אתה מקבל מדים ודמי כיס ומשכורת. ואז כשיצחק שדה מזהה את ההתלבטויות האלה באחת הישיבות, הוא קם ואומר 3 משפטים, כן? והמשפטים הוא אמר ככה, החייל הרוסי נושא את הרובה הרוסי, החייל האנגלי נושא את הרובה האנגלי, מי יישא את הרובה העברי? והקריאה שלו ואומר את הדברים האלה ומתיישב. והקריאה הזאת שלו גרמה לאנשים, ככה, ליותר אנשים להתגייס לפלמ"ח, כי זה לא היה אטרקטיבי להתגייס. אין מדים ואין משכורת, כן? לא פשוט. עכשיו אני רוצה להקריא לכם, יש לכם סבלנות עדיין שאתם רוצים? כן, כן. אני רוצה להקריא לכם, אני יודעת שהוא קצת שנוי במחלוקת, אבל אני חושבת ששווה לקרוא את הספר שלו, תש"ח, יורם קניוק.
עכשיו תחשבו עליה, מי התגייס לפלמ"ח? מי היה במוזיאון הפלמ"ח? אז די מציג זה, אוקיי? הייתם אתמול? מעולה. אז אתם יודעים שבעצם התגייסו לשם מגיל 16, למשל יוחנן אלישוב שאני מכירה, הוא היה בן 17 כשהוא התגייס, כן? אנשים התגייסו ממש ילדים, זה כאילו לבוא ולתלות, כן? הם התבגרו לתוך המלחמה הזאת, זה לא כל כך פשוט. אז למשל יורם קניות מדבר על עצמו, הוא אומר ככה, הייתי כסיל שהלך להיות בן חיל ולהקות באויב. זה מה שהייתי. האם התגייסתי מוקדם כל כך? בן 17 וחצי, מפני שהייתי גיבור או מפני שפחדתי וברחתי ממשהו? ואם כן, ממה? כנראה הייתי פחדן. מן הפחד שלי יצאתי גיבור שהתגבר על פחדיו. אגב, ליצחק שדה יש משפט שאומר שההפך מפחדנות זה לא גבורה. ההפך מפחדנות זה? לא, אנוכיות. כי גם הגיבור מפחד, בסדר? ההבדל הוא אם אתה אנוכי או לא אנוכי. זה, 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 זה אמירה של יצחק שדה, כן? להתגבר עליו. בדיוק. מן הפחד שלי יצאתי גיבור שהתגבר על פחדיו. הייתי קודם לכן פקעת של פחדים. מפני החושך, מפני המוות, מפני אנשים, מפני המון צפוף, מפני זבובים מעבירי מחלות, מפני יתושי הנופלס וכולי. לא הייתי גיבור חיל כמו רבים מן החיילים. הייתי מישהו שלא נכנע. מישהו שאף כי פחד, ראה מוות ולא חף את ראשו. ואני חושבת שכל הדור הזה, אנשים השליחו את חייהם מנגד אל מול המוות. זה בעצם, סליחה אם אני נשמעת פתטית, אבל זה בעצם מה שהביא את המדינה, הקים לנו את המדינה הזאת, כן? אנשים באמת לא ראו את המוות ולא נרתעו ממנו. ידעתי, עכשיו הוא אומר, ידעתי שבאוניות הקטנות בים מסתובבים אלפי ניצולי שואה, חסרי בית, ששום מדינה לא רצתה בהם. וקראתי ששלוש שנים לפני כן אמר הר גבלס, שאם היהודים חכמים כל כך ומוכשרים כל כך ומנגנים יפה כל כך, איך זה ששום מדינה אינה רוצה בהם? ואני זוכר שזה חרה לי, ורציתי להשתתף בהבאת היהודים האלה ארצה. אז זהו, זה ככה למוטיבציה להתגייס לפלמ"ח. ההבדלים בין, מבחינת התפיסה של שטחי הארץ הזאת, לא היו כל כך גדולים בין המחתרות השונות. המחלוקת הייתה על הדרך. אני רוצה להשמיע לכם את ההמנון של הפלמ"ח, ועד סוף הטיול אנחנו מבינים אותו בעל פה. אבל אם היית בטקס של הפלמ"ח נתאים,
ביצוע הכי מאפן אלו. באמת? יאללה, אתה יודע מה? נסיים עם הביצוע שאתה רוצה. בסדר, תגיד לי. טוב, חברים, אנחנו נמשיך, אנחנו... עכשיו יש לנו ירידה קצת לולה, אז תשגיחו על עצמכם, בסדר? כמה השלמות לגבי הנקודה הקודמת. קודם כל, תסתכלו על הצבי עכשיו, אנחנו רואים את המבט שלו יפה. מי ששם לב, ראה גם את הפסוק, הצבי ישראל על במותך החלל, בצורה של מגילה, נכון? של מגילת תורה, ספר תורה, אוקיי? אז הצבי באמת לקחו את האמן פה, כן? שייצב פה את האנדרטה, רצה להשוות את הכאב הזה על מותו של ישראל שפירא לקינה של דוד על יונתן, צבי ישראל על במותך החלל. עכשיו הצבי הזה הוא צבי חדש, כי הצבי המקורי פשוט נחלד ונפגע פגעי הזמן ומזג האוויר, ולפני שנה וחצי פשוט מישהו, כן, לקחו את ה... נכון, החליפו, צבעו, צבי צעיר, ושמו פה גם מעל קיבוץ קירת הנביאים, מעל בית הקברות גם כן יש צבי נוסף. עכשיו תסתכלו רגע, אנחנו באנו משם, אוקיי? וירדנו, עשינו קצת איזה מין פרסונת כזאת, וירדנו כאן. עכשיו, אם אנחנו היינו ממשיכים עם השביל השחור, אנחנו כרגע נמצאים בתוך שביל אדום, היינו מגיעים למטה לקיבוץ, לבית העלמין של קיבוץ קריאת הנביאים, שיש שם בית עלמין אזרחי ובית עלמין צבאי. שזה שווה סיור בפני עצמו. עכשיו, כביש ירושלים, כן, כן, דרך היער, כל כאן. לא, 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 ממש, אם תסתכלו, היה שם בצומת סימון של שביל שחור. הוא פשוט יורד בוואדי, לוואדי הזה אין שם, מוזמנים להציע לו שם. וואדי הצביעי. אוקיי, אני שמעתי שרוצים לקרוא לו וואדי תשח, וואדי אראל. אוקיי. עכשיו אנחנו רואים יפה את כביש ירושלים תל אביב, בסדר? כמובן שבימים שאנחנו מדברים עליהם, הכביש היה צר מאוד, לא כמו שהוא היום, כן? אנחנו רואים פה את המצית שם, גוונים של צהוב ואדום. אתם יודעים שמוכר שם איזה פארק רמים שאני באמת לא יודעת מה טיבו, אבל זה כנראה הולך להיות משהו מדהים. כאן למטה מרחב של מסעדות ופארק מים והמון המון המון דברים. אני לא נכנסתי פנימה, אבל מכינים, כן, למטה. אנחנו רואים שם את האזור התעשייה של מושב בית נקופה, ומימין, אנחנו לא כל כך רואים, אבל ממש מימין לוואדים, להסככות האלה, נמצא קיבוץ קריאת הנביאים, בסדר? אבל פה למטה, קילומטר מתחתנו, נמצא בית העלמין של קריאת הנביאים. איפה הפארק של קריאת הנביאים? רואים גוונים של אדום וצהוב. אם תבואי מהנקודה שאני נמצא, עכשיו היישוב שמעבר לכביש, שצמוד אליו, בסדר? זה נקרא עין הקובה. אנחנו נרחיב עליו קצת בהמשך, בסדר? עין הקובה, מעל עין הקובה, אנחנו רואים את קיבוץ צובה. בסדר? צובה, או השם המלא שלו, פלמח, יפה, פלמח צובה. הם לא כל כך, הם רוצו להיקרא פלמח רק, אבל ועדת השמות לא אישרה להם. ולמה צובה? למה ועדת הזה? כי קודם כל כפר הערבי שהיה שם נקרא צובה. ולמה צובה, בכל זאת, מי יודע? מי היה? הזכרנו את דוד עכשיו עם הקינה שלו. ציבה. מי היה? אחד הלוחמים שלו היה? נתן בן צובה, נכון? אוקיי. אז זה כנראה הסיבה להשם. אנחנו רואים יפה את האנדרטה, את האנטנה של בית חולים איתנים. אוקיי? מי שביקר שם במסגרת מבצע מכבי לכיבוש בית מחסיר, שזה היום מושב בית מאיר, יש לנו פה נציג ממושב בית מאיר, במסגרת מבצע מכבי התרסק מטוס, נכון? אני לא זוכרת, נראה לי שזה היה נורסמן שהתרסק, והוא התרסק כנראה ליד האיתנים. הגופות של החללים נמצאו כמה חודשים אחרי זה באזור האיתנים. כן, באזור האיתנים. בסדר? האבא של אחד מהם זיהה את השעון של הבן שלו. ככה זה היה, אוקיי? הר הטייסים שם, אבל כנראה שההתרסקות הייתה באזור הר האיתנים. האנדרטה היא שם. מקביל, מקביל. אז זהו, אנחנו ממשיכים עד לנקודה הבאה. תודה.
אני פשוט, אני עושה יותר מדי עצירות ממה שתכננתי, אבל כמה מילים. אתם רואים פה חציבה חדשה, האמת אני די נחרדתי כשעשיתי את ההכנה, כי זה לא היה לפני חודש וחצי, כשהדרכתי פה קבוצה אחרת. הכל פה חדש. עכשיו, בעצם אנחנו נמצאים בעבודות תשתית למערכת הקו החמישי של מים לירושלים. יודעים, ירושלים מקדמת דנה סובלת ממצוקה של מים, היא נמצאת בהר, מקורות מים טבעיים כמעט ואין לה. אנחנו מכירים את עין הגיחון. הקו החמישי? מערכת הקו החמישי לירושלים, כן. סופים שתהיה במצור. עכשיו, בעצם המערכת הזאת, גם קוטר הצינור הוא בלתי נתפס. מדברים על קוטר צינור של 4 מטרים. זאת אומרת, אם פעם זה התחיל, כן? אז אומר שיש לנו בעצם, תהיה פה מערכת חמישית שמובילה מים לירושלים. עכשיו, אני לא יודעת כאן אתם מודעים, כשאני הייתי ילדה, אז ירושלים הייתה עיר השלישית, נדמה לי, בגודלה בארץ. והיום אנחנו מדברים על העיר הגדולה ביותר, וגם הצפי של הגידול שלה, הוא גם לאור טיב האוכלוסייה שלה, הוא מאוד מאוד גדול. היום יש בירושלים כמיליון תושבים, אוקיי? בסדר, אבל ירושלים מתגלחים רק פעמיים בשבוע, את תשכחי. אתה יודע, נתיבה בן יהודה, אפרופו פלמח, אמרה, היא לא מבינה למה צריך להתקלח יותר מפעם בחודש. ואז שר הבריאות שהיה, אני כבר לא זוכרת, נדמה לי אולמרט, ממש נזף בה שהיא משחיתה את הנוער. מה זה הדבר הזה? גם אם נוכחים וגם אם נקיים, בכל מקרה. מה? גם אם נקיים, גם אם נוכחים, בכל מקרה. אז זהו, אז זה באמת לא צריך. אז זהו, ממש פוגעת בהיגיינה של הציבור. בכל אופן, מיליון תושבים יש בירושלים, צריך לספק להם מים. והתחזית היא שהמערכת הזאת תספק מים ל-50 השנים הבאות, אוקיי? מה המקור של המים? מקור המים? המקור המים זה מגיע, זה התקלה של מי ים. וואו. זה מים מותפלים, זה מתחבר איכשהו למערכת של המוביל הארצי באזור חולדה, ומכסלון, אני גם בעצמי זה, מכסלון יש מנהור, מנהרה של 6 קילומטר, שיורד, יוצאת בעין כרם, אוקיי? וחצבו את המנהרה הזאת במכשיר, מכונה מטורפת למנהור שזה נקרא, נכון, TBM, Tunnel Boring, בדיוק, אז זה ממש, מאזור עין כרם יוצא לפה קו, למעלה יש בריכה שהם קוראים לה בריכת המורים, אנחנו עכשיו נכנסים, אנחנו באזור של יער החמישה, אנחנו עוד מעט נגיע ליער הסתדרות המורים, הם קוראים לזה בריכת המורים. כמובן שהיישובים התנגדו, הר אדר הגיש התנגדויות, עד היום הוא מתנגד. ברור. כי בעצם גם תנועה של מסעיות, וגם אני ראיתי, אתם תראו שלטים בהמשך, ואתם תראו שאני כתבתי שם במפה האחרונה, באמת לפני שהיער ישנה את פניו, כי בעצם יש פה, תהיה פה פגיעה מאוד גדולה בנוף וביער, להכניס פה צינורות. הצינור עצמו הוא 4 מטרים, ותשתיות ודרכים ומסעיות, והבריכה עצמה מדברים על 50,000 קוב. אני אף פעם, המספרים האלה לא אומרים לי הרבה, אבל זה כנראה הבריכה הכי גדולה בארץ מבחינת המאגר של המים. זה יספק מים גם לירושלים וגם לצפון, ליישובים של מצפונה. מה הגובה פה? לווסת את המים. לא רק זה, קו פרשת המים עובר פה למעלה. זה גם היה קו ההתקפה בששת הימים, שבפלוגות של החמוקה הגיעו בסוף לביסמות. המקום פה הוא מקום מרכזי שיכול אחרי זה להוביל את המים בגרביטציה. כן, כן, רוצים, חיפשו מקום גבוה, אנחנו נהיה בהר אדר ונתרשם מכמה המקום הזה גבוה, בסדר? זה הרעיון. מה? הגובה של הבריכה, היישוב עצמו הוא 880 מטר. הבריכה מתוקה. בסדר? אנחנו כרגע נמצאים באזור 750 מטר. הבריכה היא ממש פה למעלה, אוקיי? כאילו, בונים אותה, כן? אני בהתחלה חשבתי לעשות שם, אבל לא נעים ללכת. מה? לא, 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 היא כרגע בשלבי בנייה, אוקיי? מה שאתם רואים זה גם חציבות. עכשיו, אם תסתכלו, אתם רואים אדמת חיסוף, כן? בחלק מהמקומות אנחנו נראה ערימות שאדמת חיסוף. אני חושבת שהם מתחייבים לאסוף את הגיאופיטים ולשתול אותם במקום אחר, בסדר? הם חלק מהשיקום הנופי של המקום הזה. זאת אומרת, אנחנו באמת מטיילים, זה פחות או יותר הפעם האחרונה שאפשר לראות את ה... להנות קצת מהיער, ועוד מעט פשוט הסתובבו פה מלא כלי עבודה הזה. עכשיו, אם תסתכלו, זה עד פה לעניין, אגב, תושבי הר אדר, ההתנגדות שלהם פנו לבתי משפט, לא עזר להם, ההתנגדויות נדחו, המנהרה עצמה הסתיימה, ושוב, יש כל מיני שלוחות לקו הזה. יש גם בריכה ליד בית ספר עין כרם, יותר בריכה שם. חברים, תזוזו בבקשה. רגע.
אז בואו בואו חברים, תפנו, תפנו את הדרך כי אמורה לעבור קבוצה. עכשיו אני רוצה אני מבקשת לא לקטוף שם, בסדר? אנחנו נעבור עכשיו באזור של קרמים, אוקיי? אני מבקשת, סליחה. לא, אני פשוט יודעת שיש קבוצות שקוטפות. אנחנו כל האזור הזה, אם תסתכלו במפות, מכירים את האפליקציה של עמוד ענן? כן. אז אם תסתכלו, יש דרך אפשרות להסתכל למשל במפות מ-1880, של ה-PEF, כן? אז תראו שכל האזור הזה, כל האזור, כל הגבעות מסביב, מוגדר במפה כקריית אל ענב. בסדר? אוקיי? אבל היחידים ששימרו את השם, גם הכפר אבו גוש לא נקרא אבו גוש. אלא אבו גוש זה כאילו המשפחה ששלטה שם, אבל כל האזור הזה זה אזור של קריית אל ענב, ותחום השליטה שלהם הגיע עד השפלה ועד גזר ועד עמק הילון, עד לשם היו להם אדמות, אוקיי? קיבוץ קריית ענבים משמר בעצם את השם. עכשיו גם כל האזור הזה, יש פה אדמה, טרה רוסה טובה, אדמה שמתפתחת על גיר, אנחנו רואים אותה יפה פה, כן? ויש במקומות שיש בהם עמקים, מגדלים פה קרמים. עכשיו, משל הקרם המפורסם, קצת תנ"ך, כן, אי אפשר בלי. יפה, איזה פרק. היי, למדנו את זה בעל פה, מה את חושבת? באמת? אני יודע. קרם, כן. ויעזקהו ויסקלהו. יפה מאוד. טוב, אתם יודעים. תגידי לי, אשתי, תגידי לי. אני בסדר, אני יודע. ממתי אתה מחפש פרגון אצל הבן הזוג? תמיד, מהרגע שהתחתנתי. טוב, סבבה. אני עדיין מחפש, אז מה? יש חזון. אוקיי, אז אנחנו באמת נעבור פה בקרמים, בסדר? תעבור חזון אחרי תימים ישר. טוב, בואו לא נרחיב את זה, כי אחרת... בואו נשמור על שלום בית פה. חבר'ה, לפנות את הציר, תודה לעבור עם האופניים. לפנות את הציר, אוקיי. לפנות את הציר. אוקיי, טוב. השיר ענה לי ידידי שירת דודי לחרמו. בוקר אור. בואו תעצרו, תקשיבו. טוב, השיר ענה לי, אתם יכולים להקשיב לי וגם להסתכל בזה? אוקיי. השיר ענה לי ידידי שירת דודי לחרמו. בעצם ישעיהו הנביא מדמה את היחסים בין ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, כיחסים שבין חקלאי, כן, איש הכרם, לבין כרמו. כרם היה לי ידידי בכרם בן שמן. בן שמן זה כנראה אדמה, אדמה ממש ממש טובה, אדמה משובחת מאוד, והאדמות שמתפתחות למשל על הגיר, טרה רוסה, הן אדמות ממש טובות, אוקיי. ויעזקהו, יש לך כרם, יש לך אדמה, ואתה רוצה עכשיו, יש לך שטח אדמה, אתה רוצה עכשיו לטעת כרם, אז מה אתה עושה? ויעזקהו, ויסקלהו, ויתאהו שורק. אז מה הפעולות שהוא עושה? מה זה ויעזקהו? הבאות, סביב לעצים. ויעזקהו זה כנראה לעדר אותו, לעזק, איזקתה בארמית. יש אומרים, בסדר? אבל יש אומרים שזה סלעים גדולים וחזקים, ויסקלהו זה אבנים קטנות, אבל הפירושים היותר מקובלים לגבי ויעזקהו זה שבעצם הוא עודר אותו. ואז צריך לסקל את האבנים, נכון? אנחנו צריכים לבנות זה. ויתאהו שורק. מה זה שורק? שורק זה זן של גפן משובחת. זאת אומרת, הוא לא רק מטפח יפה מאוד את האדמה ומכשיר את האדמה, הוא גם נוטע זן מאוד מאוד משובח של ענבים. עכשיו, אנחנו עוד מעט נפגוש, מעבר לפיתול הזה, אנחנו נפגוש את נחל כסלון, ונחל כסלון נשפך לנחל שורק. בסדר? אוקיי, שורק זה גן, אוקיי, זה לגבי המיקום שלנו. סליחה, מה פירוש השם כסלון? כסלון? כסלון, יש לזה כמה פירושים, בסדר? אחד זה כסיל, טיפש. אחד זה כסלה, זה גם ביטחון, בסדר? שם, כן, אני לא זוכרת את הפסוק. וגם זה שריר באזור הירך, בסדר? נכון? זה שריר, כן. כסלים, חלק של הכסלים. נכון, יותר יותר לכבד על הכסלים. כן, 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 לא. אז יש שלושה פירושים. למה דווקא שם, כן, בדיוק, למה שם, קודם קוראים לזה כסלון בגלל שהיה שם יישוב ערבי שנקרא כיסלה, יש לנו תחיר בית כיסלה, בסדר? והם שומרים, וזה נכון, זה נזכר בנחלת יהודה. מה שיפה באזור הזה, זה באמת שהערבים שימרו פה את השמות התנכים, זה מדהים. אז יש הנחה, השערה ששמעתי בקורס מורה דרך, נדמה לי מדורון סערבי, זה ש...
לא, שיהודים התאסלמו, ולכן הם שמרו, אוקיי, חלק גדול. אבל לא חשוב כרגע, לא ניכנס לזה, זה קצת חורג, אנחנו באמצע הפרק, בואו נמשיך. מה הוא עושה? הוא נטע סורק, ואיבן מגדל בתוכו, מגדל זה מה שאנחנו קוראים שומרה, אוקיי? וגם יקב חצב בו, אוקיי? מה זה יקב? יקב זה אגת, נכון? עכשיו אתם יודעים, ענבים, אתה לא יכול לטלטל יותר מדי, אתה חייב שהגת תהיה קרובה לקרן, כן? כי אחרת לא יהיה לך משובח, כן? וגם יקב חצב בו, ויקב לעשות ענבים ויעש מאושים. אחרי כל הפעולות האלה, כולנו מצפים. אבל קרן וחקלאות זה כנראה כמו חינוך, אתה משקיע ואתה אף פעם לא יודע מה. אין תעודת ביטוח. אין תעודת ביטוח, באמת אי אפשר לדעת מה יצא בסופו של דבר. ועכשיו פונה הנביא ואומר, ואתה יושב ירושלים ואיש יהודה, שפטו נא ביני ובין כרמי. מה לעשות עוד לכרמי ולא עשיתי בו? מדוע קיוויתי לעשות ענבים ויעש באושים? ואז הוא אומר, עכשיו אני אומר לך מה אני עושה, אני הולך להעניש אותו. איך אני מעניש אותו? הסר מסוכתו והיה לבאר, פרוץ גדרו והיה למרמס. עכשיו פה זה לא בדיוק הנקודה הכי טובה, אנחנו נראה בהמשך את הטרסות החקלאיות, כן, היו צריכים לבנות מדרגות חקלאיות כדי באמת ליישב את הקרקע ולשמור על הקרקע שלא תיסחף, ובדרך כלל היו שמים מעל המדרגות, מעל הקיר, מעל המדרגה, היו שמים שיחים של סירה קוצנית, זה המשוכה, בסדר? כדי שהצון לא... כן. והיה הסר מסוכתו, איפה אני? הסר מסוכתו והיה לבאר, פרות גדרו והיה למרמס, והשיטה ובתה לא יזמר ולא יעדר ועלה שיט וכו' וכו' וכו', אוקיי? עכשיו, והיה לבאר, מה זה והיה לבאר? אני... באכילה, כן. ארבעת אבות נזיקין, נכון? ויש לנו? אני זוכרת שאני לא, אני בהתחלה לא הבנתי כאילו מה... בעצם בעיר זה צון, והיה לבאר זה כשאתה, נכון? שילח אישה, ברוב היה. בדיוק, ואחר כך יש לנו אש. אז אתה אומר, מה, בהתחלה כשאתה קורא, אתה אומר, למה יש כפילות, גם בעירה וגם יש... בעירה זה בעצם, זה צון, זה שכשאתה שולח את הצון שלך, לבאר בשדה אחר, כן? זה אחד מארבעת אבות הנזיקין. עכשיו, כן, עכשיו אם אנחנו כבר בענייני כרם, אני רוצה להגיד שיש לנו כל כך הרבה, בישראל זה ארץ חקלאית, אז יש לנו המון המון מילים לחקלאות, למשל לקטיף יש לנו המון מילים, נכון? לכל דבר יש לנו מילה אחרת. קצת יותר בדיוק, יותר מידע. זה כמו שלמשל אומרים שבאלבנית, אני לא יודעת אלבמית, אבל בשפה האלבנית, לשפם יש עשרות מילים לתאר שפם. או שלג, אצל האסקימוסים יש להם עשרות מילים. ולנו יש הרבה עשרות מילים לתאר פעולות חקלאות, זה רק מצביע על כמה השפה העברית נטועה בתוך תרבות של עולם חקלאי, כן? אז אתה אמרת יורם תהרלב שכל, עכשיו כל הפעלים בעברית הצטמצמו לשלוש, נתן נתן עבי. כן, אוקיי. זה נכון מה שהוא אומר לצערי. עכשיו... נתן עשה הביא. כן. הביא לו נשיקה, הביא לו זה, הביא לו זה, הביא לו... הביא לו כפה. הביא לו כפה. ולא בא לי. אין נשק, אין סתם. שמתם לב לשפת הגוף שלו, הביא לו נשיקה. והפוך, לא בא לי. זה מה שזה... טוב, כן, אוקיי. לא בא לי. רק שנייה, רגע, לפני שאנחנו חושבים הלאה. סליחה, אני קוראת פרשת השבוע. בסדר? שופטים. נכון? קריאה, יוצאים למלחמה, נכון? מי פטור? מי שיש לו קרן, מי שלא חנכון, ולא חיללו. מי שנטע קרן ולא חיללו. מי שבנה בית חדש ולא חנכון. מה זה חיללו? מה זה חיללו? לא להשמיץ. אני חושבת שהתורה מעריכה את האנשים שנמצאים באמצע המשימות של החיים שלהם, את החיים. כאילו צריך להבין, כאילו גם את הדילמות שיש לאנשים, בסדר? זה לא... כששלמה רצה לבנות את בית המקדש, הוא לא, וזו לא היה מלחמה, הוא לקח 30,000 איש, שלח אותם חודשיים ללבנון, לא בדק אם יש להם קרמים, יש להם זה, שלח אותם לעבור. תשמע, הפלמחניקים שאנחנו הזכרנו אותם היום הרבה, היו בני 17 וחצי, לא זה, כן? לא היה תיכון אז, כן. טוב, בכל אופן, נטע כרם ולא חיללו, זה אחד העילות בעצם לא לצאת למלחמה, כן? הוא צריך לשוב לביתו, זה מצווה, אפילו לא אומרים לו רשות.
רשות. מלחמת רשות, הכל. נכון, במלחמת רשות, אבל הוא חייב, כאילו, לא אומרים לו, אתה צריך לזה. והשאלה היא, מה זה לא חיללו, כן? אז מה זה לא חיללו? יש הרבה פרשנויות ללא חיללו, נכון? אבל אני בוחרת פרשנות משלי, למרות שהיא לא מסתדרת עם השורשים של השפה העברית. וזה בא מלשון מחול, כן? יפה, יוצאים למחול. אוקיי, כי בעצם אתם יודעים את הגת, איך היו דורכים את הענבים? היו בשירה דורכים, נכון? באותו ישעיהו, יש לו איזה ספד על מואב, הוא אומר שהוא השביט את קריאות הידד, הם היו ממש רוקדים, היי, הידד הזה שאנחנו כולנו אומרים כיפק הידד, זה בא מהקרמים, היי דד, היי דד, וככה הם היו בעצם, זה הרי פעולה שהם עשו אותם שעות, תחשבו לזה, מה זה לדרוך ענבים, שעות, מעודדים אחד את השני, והיי דד, היי דד, אז לא חיללו, זה אותו מחול של הכרם, אבל... אפשר כמובן שזה מלשון קדושה, שזה בעצם, שאפשר חולים, שאפשר לאכול אותם, שזה עוד כמובן, אבל תרשו לי לדרוש קצת, בסדר? זה היה מדרש כתוב, הוא כתוב? כן. לא, כי השורש של מחול זה חית וו למד, ולא חיללו, השורש הוא חית למד למד. אוקיי. טוב, חברים, אז זה היה פרק הדתה להיום. אנחנו כרגע עוזבים את השביל האדום ואנחנו נכנסים פה, נלך בשביל לאורך נחל כסלון. כמו שאמרתי, נחל כסלון נשפך ומגיע נשפך לסורק אחרי מערת הקדושים, כן? די רחוק הוא נשפך פה לסורק, ליד בית שמש הוא נשפך פחות או יותר לסורק, נחל כסלון, אוקיי? למרות שהסורק לא רחוק מאיתנו, כן? אוקיי, עכשיו אם היינו יורדים פה למטה, אז היינו פוגשים מצד ימין את מושב בית מקופה, ועוד קצת תחריו היינו רואים את קיבוץ קריאת ענבים, ואני גם רוצה להזכיר לכם פשוט שאנחנו ככה קצת מנסים את היום הזה להקדיש לפלמ"ח, ואמרתי שקיבוץ קריאת ענבים, וגם קיבוץ מעלה החמישה, בעצם אימצו את לוחמי הפלמ"ח. חטיבת תראל שלחמה פה, הפלמ"ח הורכב משלוש חטיבות, חטיבת הראל, חטיבה המרכזית של החמה פה באזור הרי ירושלים, בצפון הייתה חטיבת יפתח ובדרום חטיבת הנגב, כן? עכשיו נוצרו יחסים מאוד מאוד מיוחדים בין אנשי הקיבוץ לבין אנשי קריאת ענבים, וכמו שהסברתי קודם בסנטוריום בבית ההבראה שהקימו במעלה החמישה, אז בעצם שיקנו את אנשי הפלמ"ח וגם המפקדה של הפלמ"ח וגם אבו גוש, לא יודעת אם כמה אתם יודעים, הוא בעצם היה כפר שלא התנגד. באוכלוסייה הפלסטינית בארץ היו שתי מפלגות באזור ירושלים, כן? היה המפלגה של חוסייני, תודה. המפלגה של חוסייני, שעבד אל קאדר אל חוסייני נהרג בקסטל, אוקיי? שהיא הייתה הפלג הלוחמני, הפלסטיני הלוחמני, והייתה מפלגת נששיבי, שהם היו מתונים. והכפר אבו גוש היה שייך לזרם הפוליטי הנששיבי. והיו פה עוד כמה כפרים, היה פה גם את בית עין נקובה, אוקיי? שאנחנו עוד ממש, עוד 200-300 מטר, אנחנו נגיע למעיין שנקרא עין נקובה פעם, כן? שזה המעיין ששרת את אנשי הכפר. והיום קוראים לו על שם גרוסמן. שני חללים, קוראים לו עין גרוסמן, אני לא אוהבת לקרוא לו עין גרוסמן. נכון. ואני אגיד למה, בסדר? כי בעצם מי ששיפץ את המעיין זה חברים גם של גרוסמן וגם של קיריל גולנשין, שניהם נהרגו במלחמת לבנון השנייה, בסדר? ובציבור זה התקבע רק על שמו של... בסדר? אז אני... אני לא יודעת, אולי בגלל שזה... הוא הראשון... אני מעדיפה לקרוא לו עין נקופה, זה נכון שזה בסדר? זה שם שלו... זה שנייה מכוח בנייה, נכון? גרוסמן הזה, הבן של הסופר גרוסמן. נכון, נכון, נכון. כן, כן. אוקיי? אז זה בסדר, אני יודעת, בציבור ובאתר טיולי וזה, ככה תראו את זה. אבל בסדר, אני מעדיפה לקרוא לו, להיצמד לשם עין נקופה, בסדר? נקופה אנחנו יודעים, עכשיו דיברנו קצת על פעולות חקלאיות, זה בא כאן, אתם יודעים שגם לפעולת המסיק של קטיף הזיתים היו מספר פעולות, נכון? מספר מילים, כן? היה נקיפה... והיה נעירה, והיה מסיק, כן, היו, תארו לכם, כאילו, כמה השפה עשירה בתרבות החקלאית שלה, כן?
אז עכשיו, אני פשוט, אני רוצה לומר שאני בוחרת לדבר פה ולא במעיין, כי במעיין אני לא יודעת מי יהיה את מי נפגוש, בסדר? ואין שם, ולכן אני ככה קצת... לאחר לא ננקוף אצבע. כן. מה זה מגיע? כי לא עושה כלום, לא עושה אפילו... כן, אוקיי. אז זהו, אז אמרתי, אז התחלתי לדבר, כן, על היחסים המיוחדים. עכשיו, הפלמחניקים היו יוצאים לפעולות מהקיבוץ. עכשיו, לפני שהם היו יוצאים מהקיבוץ לפעולה, הם היו צריכים לעבור במזכירות של המשק, והמפקד היה צריך להעריך כמה חללים יהיו לו בקרב בפעולה המסוימת הזאת, כדי שאנשי הקיבוץ יחפרו את הקברים. כי הייתה הוראה של רבין, רבין היה המח"ט הראשון של חטיבת הראל, ואחריו היה יוסף לטבנקין, הייתה הוראה לא להאריך בלוויות, בסדר? זה מסוכן, לא יותר מ-10 דקות, כן? ובני מהרשק, שהיה קצין החינוך של החטיבה, ממש התעקש לעשות את ההלוויות האלה מכובדות, כי אנשים רצו גם על זה לוותר, כן? כי באמת, זה היה מסוכן, כי אתה מתקבץ. אז אני רוצה קצת להקריא לכם החוויות של האנשים האלה, כן? בית הקברות היה במרחק של כמה מאות צעדים, והוא גדל והתרחב מיום ליום. הוא הפך והיה לחלק בלתי נפרד מההווי היומיומי שלנו. חוטי מחשבה נוגים מאוד, מחשבות שלא כדאי היה לעלותן על דל שפתיים, נמשכו מאיתנו. החיים עדיין אל בית קברות זה. ולא היה מפלט מהן. בקבורת המתים היו מטפלים חיילים וחברי משק. יצחק בן אברהם, חבר ותיק למשק, ששערות צבא היו בראשו, התמסר במיוחד לעבודה זו. אגב, אני קוראת מהספר חברים מספרים על ג'ימי, שבעצם ג'ימי הוא שם גנרי לפלמחניק, בסדר? היו, כמו ג'ימי, היו הרבה... לא, אפשר, יצאה מהדורה חדשה. אני מהמהדורה הראשונה והישנה. בקושי אני מתחילה לקרוא את זה, כן? אוקיי. אברהם בן יצחק, תזכרו את השם, כי כשאנחנו נהנה בהר אדר, באנדרטה אני מזכיר אותו, בסדר? זה אותו בן משק שטיפל בחללים. בגלל ההפגזות היו חופרים לרוב את הקברים בלילות, ולחיילים ששמעו את הנקישה האטומה של המקושים לא היה תמיד ברור הדבר אם חופרים את הקברים לאלה שכבר נפלו או שמכינים אותם למפרע בשל הדחק דוחק בזמן. מספרים על ג'ימי שעבר באותם לילות, אגב הספר הזה נכתב שנה אחרי מלחמת השחרור, כשחברים פשוט נקבצו חיילי פלמח וסיפרו על ג'ימי, כל אחד סיפר את הסיפור שלו. ואז מספרים על ג'ימי שעבר באחד הלילות עם יחידה ליד בית הקברות, וממעלה הגבעה ראה חברים מהמשק נתונים בעבודת חפירה. החיילים נתחלחלו, את זה מכינים בשבילנו. מחשבה זו ננעצה בראשו של כל אחד. היי, שם, אתם, עבדו שם מהר, היו מוכנים, אנו כבר יצאנו. צעק ג'ימי למטה. בכיוון לבית הקברות. אז זהו, אז זה קצת, העניין הפך כאילו להלצה, הרושם הראשון תושטש במידת מה, והיחידה המשיכה את דרכה בכיוון אל הרדאר. אז גם אנחנו כרגע ממשיכים בכיוון אל הרדאר. אז זה קצת מהחוויות של מה זה להיות... אני חושבת שקשה מאוד לתאר את 48. באמת, אף אחד מאיתנו לא בן הגיל, נכון? וזה השיר, בום בום בום, שהם נכון. כן. טוב, עכשיו התחלתי ככה לדבר על נששיבי, ומה שיש לי לומר על הכפר בית נקובה אני אגיד כאן. אם מסתכלים על הרשימות של ספרי אנשי הלח"י, אז רואים שבין אנשי הלח"י היו 9 אנשי אבו גוש, מהכפר אבו גוש. אנחנו יודעים שגאולה כהן, כן? הסתתרה מהבריטים בתוך הכפר אבו גוש, ואנחנו יודעים שיוסף אבו גוש, ראש הכפר, גם ישב במעצר כמו חומדשים על עצם ההסתרה שלה, אוקיי? עכשיו, האנשי הפלמח כנראה לא כל כך אהבו את הכפר, כי הם היו בעד הלח"י. הם העריצו את הלח"י. אנשי הכפר אבו גוש, הם היו גם כן נגד הבריטים משיקולים פוליטיים שלהם, וכמו שאמרתי, הם היו שייכים לזרם הנששיבי שחשב שאפשר לחיות עם היהודים ולא צריך להילחם, כן? אבל מה שקרה זה שבמלחמה עצמה כנראה חלק מהכפר כן נהרס, ותושבי בית נקובה, הכפר שהיום נמצא עליו יישוב, מושב בית נקופה, כן? פשוט אמרו להם, תעזבו, הסתיימו פה המלחמות, מכירים את הסיפור של עקרית ובירען בצפון? כן. ותחזרו, אוקיי? ומיד נחזיר אתכם. הסתיימה המלחמה, אממה,
אומרים להם, אתם צודקים, באמת הבטחנו לכם, אבל עכשיו כבר יושבים שם עולים מבולגריה, או יוגוסלביה, כן? יש שם יהודים בבתים שלהם שיושבים שם, כן? ואז הם בעצם, חלק מהם עברו לאבו גוש, לכפר עצמו, חלק עברו לירדן, כן? שזה בעצם, ירדן זה פה, כן? לצורך העניין, אבל חלק מהם עברו, כן, זה. ואנשי הלכי, בעיקר אנשי הלכי, הקימו ועד להשבת גולי אבו גוש, בית נקובה והכל. היו חברים בו גאולה כהן למשל, ועמוס קיינן, וארי ז'בוטינסקי, ארי, הבן של זאב ז'בוטינסקי, כן? פנו לבית משפט, ובית משפט הורה באמת להחזיר אותם למקום. ואז בסוף אמרו להם, אתם יודעים מה, אנחנו לא נפנה את העולים שהגיעו והתיישבו בבתים שלכם, אבל קחו לכם מקור מעבר לכביש. ולכן מעבר לכביש יש לנו גם את עין רפא וגם את בית נקובה. בסדר? אז תשימו לב, יש לנו בית... אין נקובה. אין נקובה. יש לנו את בית נקופה שהיום יושב על שרידים בעצם של הכפר הערבי עין נקובה או בית נקובה. ומעבר לכביש יש לנו שני יישובים, עין רפא ו... ואין הקובה. עכשיו הם מסוכסכים ביניהם, אני לא יודעת למה, אני לא יודעת להסביר למה. בהתחלה הם היו מועצה אחת, ועכשיו הם נפרדו, וגם בית ספר כבר לא משהו. אתה יודע להסביר למה? יאללה, כך תסביר. האדמות של בית נקופה שקיבלו, היו למעשה אדמות נפקדים מצובה, כפר צובה ומעל. ואנשי עין רפא, הם למעשה משפחות מצובה גם כן. ואז הרגיז אותם כחלק ברח וחלק לא. אז למעשה המנהל נתן להם את האדמות של האדמות הנטושים מאנשי צובה, וזה משפחה שלהם, ולכן הסכסוך ביניהם. הם אמרו, אתם באים להיות איתנו, את השכנים שלנו, על אדמות המשפחה שלנו. כשהייתי חיילת, אז אני ראיינתי כמה תושבים מעין רפא, באמת הם סיפרו לי על זה שהם, המוצא שלהם הוא מהכפר סובה. אוקיי. טוב, אז זהו, אז זה פשוט על האזור, אנחנו עוד 200-300 מטר נגיע למעיין, נעשה שם עצירה של רבע שעה, זה מספיק? כן, כן, כן. אחר כך נלך בשמש, הרבה, ועליות ונעלה, אבל תמיד מהפסגה רואים מה שאי אפשר לראות משום מקום אחר, אז זה שווה תמיד. והעלייה היא רק עד למעלה. כן, והעלייה היא עד למעלה, לא עד השמיים. רק עד למעלה. עד האוטו. הערוץ של נחל כסלון הימי. נחל כסלון מתחיל בדיוק משער הביטחון של הר אדר. זה ראש הנחל, זה סמוך לבתים של הכפר בידור, והוא מתווה בקטע מסוים את קו הפסקת, קו שביתת הנשק בין ישראל לירדן בסיום מלחמת העצמאות. הכסלון הזה מגיע לכאן למעיין נחמד מאוד שנקרא עין ג'מיל. במפה הוא מופיע בשם עין נקופה, אבל כשאומרים עין ג'מיל הכוונה שהיה בעל בית למעיין. הוא נקרא על שמו של בעל המעיין. למי שאיננו יודע, למעשה, בתקופה האוטומנית בוודאי, כשאדם היה רוצה לרשום טאבו את האדמה שלו, לרכוש אותה, הוא יכול היה גם לקנות את זכויות המים. הוא משלם יותר, והמעיין הוא פרטי שלו. מה שלא יכול לקרות בימינו. אז אמר שעין ג'מיל היה בבעלותו של איזה חקלאי פה, אולי מהכפר בית נקובה, היום עכשיו בית נקופה, זה היה כפר ערבי או עין רפא וכן הלאה, עין ג'מיל. מכאן נחל כסלון ממשיך לכיוון הכפר עין רפא, ואז הוא מגיע לשני מעיינות נוספים. האחד נקרא עין ג'אמה, זה המעיין של המסגד של הכפר, והשני כקילומטר אחריו הוא מעיין מאוד יפה שנקרא בערבית עין אל אומור, מעיין הבתים, אמרה, זה מבנה בערבית, משום מה שונה שמו לעין לימון. אני הצעתי, אמרתי, אם בערבית הם מקצרים, הם לא אומרים עין אל אומור, עין למור.
אני אומר, בואו נקרא לו מעיין האהבה. אז יכינו לו אהבה חמוצה, כן, אין לימון. למה? כן, ועדת השמות. כן, אין למור מעיין יפה, הוא נובע מנקבע שיש בנטיפים. אל בריכה יפה מאוד שאנחנו נוהגים לשחות בה. וממשם נחל כסלון ממשיך, ודרך עפר לאורכו, אל מערת בני ברית ביער הקדושים, שאתם מכירים. זה כבר לקראת המוצא של נחל כסלון להשתלה. וסמוך לכניסה לבית שמש הוא חובר לסורק, זה יובל, זה יובל של נחל סורק. מעניין לראות שהחקלאות שאת שרידה אתם רואים כאן היא לא מאוחרת. למשל תראו שהאפיק כאן מתועל על ידי שני קירות דיפון, ניקוז. פה היו החלקות שבגרביטציה מהמעיין היו משקיעים. בשיטפונות גדולים תמיד הייתה סכנה שעליית המפלס תשטוף את החקלאות, ולכן הקדמונים, אתם רואים ממש מתחתנו את התעלה, היא תעלה מלאכותית לניקוז שיטפונות כדי למנוע נזקים. וגם הטרסות האלה מין שריד לחקלאות עתיקה. בהמשך עוד כ-800 מטר אתם חוברים לדרך הפטרולים. אנחנו אגב נמשיך ולפיצול של הדרכים, דרך הפטרולים שיורדת ממבשרת, דרך הפטרולים של אחרי 48, והיא ממשיכה לכיוון הר אדר פחות או יותר, ומשם מעל הכפר קטנה, למעלה החמישה, לנטף, והסיפור הוא ארוך. אגב, זוהי, הייתי אומר, דרך האפר הכי ארוכה שהייתה בארצנו, עד שהתחילו לסלול קטעים ממנה. דרך הפטרולים התחילה בגבעת האם, בתל הזזיות, כן? לא רחוק מהקיבוצים של הצפון, המשיכה לאורך שולי הגולן, עדיין אנחנו נוסעים בה, למעיינות, נרבשיה, נדופי לענק הזה מעל קיבוץ שמיר, ואחר כך היא נצמדה לגלבוע, ומהגלבוע היא ירדה אל מרגלות השומרון, ועברה פה בהר ירושלים, עלתה מיד קנדי, עלתה למעיין יפה על יד צור הדסה. אין קאבו שמו, אין קובי, זה גם שם מטופש. קאבו זה שיבוש של שם משנאי עתיק, קובי. איך אנחנו מגיעים לקובי? אז מסתבר שהיו שתי ערים משנאיות, ביתר, שהייתה מרכז יהודי מאוד מאוד חשוב, וקובי, זכר וטאבו, מעל המעיין. הנה לכם דרש מעניין שהזכיר אותו וילנאי. דוד המלך, שברח משאול, כפי שידוע, מצא מקלט אצל אחיש מלך גת. גת מזוהה כיום אגב עם תל אספי, ליד כפר מנחם. והנה הוא קיבל מקלט מדיני. ואז התחילו כל מיני לשונות טובות לרמוז לאחיש, בונה, אתה מחזיק את האויב הכי מסוכן שלך, דוד. לימים מסתר שמד, האויב מאוד מסוכן של הפלישתים, הוא נלחם בהם הרבה. דוד שהבין את מצבו, התחיל להזיל ריר על זקנו ולהתנהג כמו חולה נפש. אז אחיש שכח שהוא מסוכן, אמר, החסר משוגעים אנוכי, אודרוב לסלק אותו. וכך הוא ניצל. אבל נודע לאחיש שאכן זה האויב שלו, כדאי לחסל אותו. אז הוא שולח שני גיבורים פלישתים בעקבותיו. והנה הם גילו אותו ליד המעיין, איפשהו בין הכפר קובי המשנאי לבטיר, שהוא מתקופת בית שני. אמר הגיבור האחד לשני, הצביע על דוד שמה יושב בצל, אומר, קומבי, תנקום בו, קובי, קומבי. אז הוא אומר לו, בטרי? בשניים? אנחנו יודעים מי זה החיה הזאת, לא כדאי להתעסק. הנה לכם דרש על שמות, קובי וביתר, בטרי, קומבי. אני בלבלתי מספיק איתו. לא, תודה. עוד לא התחלת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. רגע, לא פתוח? לא פתוח? כן. יופי.
תודה רבה למנחם מרקוס, אני מכירה אותך עד עכשיו, הכרתי אותך רק מהספרים, ואני שמחה לראות אותך פנים אל פנים. קראתי אותם פעם יותר, אבל קראתי. עכשיו חברים, אנחנו עוד 5 דקות, נתחיל ללכת, אנחנו נעלה עלייה רצופה, בסדר? כל אחד יעלה בקצב שלו, לאט ואל, תעשו לי טובה, אל תתפתטו ואל תרדו מהשבילים, בסדר? אנחנו הולכים בשביל כחול כהול, זה לא שווה, כי השביל הוא מתפתל, איך אמר עזריה, פתגם סיני, השביל מן העולה, כן? אז ממש, תעמדו לזה, בסדר? ותקחו לאט, תשתו, אנחנו נתקל לכם, אופה. נביאה של המעיין היינו עוד שלא הנקודה הטובה ביותר אבל היא מוצלת עכשיו חשוב לי קודם כל להתמקם מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים פה את ה... יש לזה הרבה שמות. לא סתם, אני ככה מגמגרת פתאום. בסדר? גדר ההפרדה, גדר הביטחון, שול התפר, חלוקת הארץ. שול כמה זה, יש לזה... תלוי, עניין של תפיסה, לא, אבל זה גם גדר הביטחון, אתה תמצא במכשול, כן, בדיוק. יש לזה הרבה מאוד שמות. גדר השלום. מימין, כרגע אנחנו לא רואים. אבל אולי אתם כן רואים אלה שיותר למעלה, רואים את מגדל המים שמבשרת. והשכונה שמימין זה מבשרת, אוקיי? אנחנו כולנו שפוכים, מי מסתכל? אנחנו מסתכלים. בסדר, תנוחי. עכשיו... הר אחירם. אני לא אגיד... מה? הר אחירם, ידסה. אוקיי. הר אחירם שם. כן, אוקיי. בסדר, עכשיו מולנו הכפר הערבי בית צורי. מאחוריו, אני אומרת בית צורית, זה אומר שזה שטחי בי, בסדר? מאחוריו מציצים הכפר בידו, הם כבר די מפגשים הבידו בית צורית. פה טובי עין וחדי עין יוכלו לראות את היישוב הר אדר, כן? רואים את הבתים הזה, בסדר? זה הר אדר, אוקיי? עכשיו כמה מילים על... מכשול התפר, בסדר? עכשיו, מי ששם לב בעלייה, היו נקודות שגם ראינו את נבי סמואל, ואפשר היה לראות את גוש עציון. שמתם לב לזה? לא. את אזור גוש עציון לא ראיתם? ראינו את הקסטה. אוקיי, אנחנו נעלה להר אדר. אפשר היה לראות את מושב אורה, ומאחוריו גם ראו את הר גילו. לא משנה, אנחנו נעלה להר אדר, מי שיצטרף לנסיעה, ובאמת אפשר לראות משם חצי ארץ. בסדר? כאילו, והראות היום נראית לי טובה ומזמינה. אז זה סבבה, בסדר? אוקיי, כמה מילים. קודם כל, אתם שמים לב שאנחנו כל הזמן מוקפים בקרמים, נכון? כן. אנחנו ממש בקריית אל ענב, כן? כל האזור הזה. עכשיו, כמה מילים על המכשול הזה. איך להתחיל? הסכמי אוסלו? כשפרץ השלום אצל רבין ופרס. יש פיגועים. לא, לא. אז לא תגיעי לשם. התחלנו במרד הערבי. אז התחלנו. לא תגיעי לב. לא, לא משנה. טוב, לא בלי... בשנת 2002 יש רצף של פיגועים מטורפים. באמת. אני יכולה להעיד מניסיון אישי. אני, המשרדים שלי היו ביפו 30. מדרש הרוסים מירושלים. והייתי מגיעה מאוד מוקדם, הבן שלנו שחיין, הייתי צריכה לשים אותו ברבע לשש בבוקר, מתחיל אימון לפני הבית ספר, אז הייתי מגיעה למשרד בשש וחצי בבוקר, כן? יום אחד אני מגיעה ובאמת זקה פלשו לי למשרדים,
והכל פיגוע חלקי גופות במשרדים שלנו ביפו 30. אני לא יודעת, אנחנו זוכרים את התקופה המטורפת הזאת של פיגועים באוטובוסים, סברו, היו מלא מלא פיגועים, ובטח הירושלמים, כן? קמה תנועה של אזרחים שצעקה גדר לחיים, ביקשו להפריד כי המפגעים מחבלים, הגיעו. מחבלים. המפגעים, כל אחד יקרא איך שהוא רוצה, אוקיי? הגיעו מאזורי איו"ש. אחר כך אנחנו יודעים שגם תושבי ירושלים, המזרחית, גם נטלו חלק. ואז בעצם החליטה ממשלת ישראל להקים מכשול שיפריד בין השטחים בגדול לבין תחומי מדינת ישראל. עכשיו, התוואי של המכשול הזה נקבע פחות או יותר בקו הירוק, אבל לא תמיד בקו הירוק, אוקיי? עכשיו, גם פה, עכשיו, באזור ירושלים, קראו לזה עוטף ירושלים למכשול. עכשיו, מפקד מחוז ירושלים, שהוא היום יו"ר הכנסת, מיקי לוי, בדרך כלל האחריות על המכשול נתלה על הצבא. אבל מפקד מחוז ירושלים אמר לצבא ועל הממשלה, אתם רוצים ש... אני המפקד של ירושלים, אתם רוצים שאני אגן את ירושלים, תנו לי להגן גם על, על הדרכים אליה, גם על המכשול, ואז באמת מג"ב עוטף ירושלים, הוא אחראי מבחינה ביטחונית, מה? אותו רעיון כמו יצחק שדה. כן, בדיוק, אותו רעיון, יפה. כמו יצחק שדה. זה לא, הכל בסדר, הכל בסדר. ובאמת, מחוז ירושלים, מג"ב ירושלים, הוא זה שאחראי לתפעל את המכשול. עכשיו, כדי להקים את המכשול, אגב, המכשול הזה הוא לא אחיד, כן? יש גדר מעכבת וגדר אלקטרונית ושביל טשטוש ודרך לרכב, ויש מקומות שזה רק חומה, כן? אבל המכשול הזה יכול להגיע גם ל-30, 60, 70 מטר, כל התוואי. עכשיו, כדי לעשות את זה היה צריך לתפוס שטחים של פלסטינים, כן? והיו, זה לא עבר בנקל, כן? אז היו גם עתירות לבג"ד. אחת העתירות הראשונות, בדעתי הראשונה... אני חייב לתקן אותך, תעשו גם את המגרש שלי לבית חנינה. כן? איפה אתה גר? אני גר פתח תקווה. אוקיי. אבל סבי קנה אדמות בבית חנינה מזמן, ומשרד הביטחון הפקיע לנו... אני לא ידעתי שבבית חנינה קנו, אני יודעת שבני בסמואל אני יודעת שרכשו אדמות יהודים במאה ה-19. את אומרת של... כן, כן, כן. לא. בוא נגיד ש... מבחינה כמותית זה לא אותו דבר, אבל אני לא ידעתי שבבית חנינה רכשו אדמות... זה לא אותו דבר, האדמות של היהודים הרבה יותר מאשר שזה, ומשרד הביטחון לא... בואו לא ניכנס לסוגיות פוליטיות, כי זה באמת לא המטרה. אנחנו ננסה, באמת, אפשר לתת הרבה פרשניות לעובדות, אבל לא ניכנס לזה. אבל אני שמחה לשמוע, לא ידעתי בכלל שהיו... הנה, לומדים, זה טוב. בכל אופן, עכשיו, מלכתחילה התוואי כאן באזור הזה, שהייתה, הוקמה מנהלת התפר, שהיא קבעה אותו, היא קבעה אותו ממש קרוב לבתים, כן? ואז הם עתרו לבג"ץ, הם טענו שפוגעים להם באדמות החקלאיות, ואז אמרו לו, טוב, אנחנו נבנה לכם כל מיני שערים חקלאיים. אני באופן אישי יצא לי לטפל בעתירה הזאת, מכוח תפקידי באותם שנים, ואז החליטו להזיז את הקו, ואז אנשי מבשרת ואנשי הר אדר גם כן נטרו לבג"ץ, אמרו לא, אתם מקרבים את הגדר אלינו, ואז אם יחדור מפגע, מרצח, אז לא יהיה זמן לתפוס אותו, זמן תגובה. אוקיי, בסופו של דבר עשו כמה שינויים, והתוואי הזה נקבע כאן, כמו שאתם רואים אותו למטה, והוא מקיף את הר אדר. אתם רואים את ההמשך שלו משם? יופי, הוא מקיף את הר אדר. עכשיו אני רוצה להראות לכם את זה כאן במפה, אז אני צריך פה עזרה. כן, אז רק שנייה. הייתי עוברת את המבחן מורה דרך. אמרו לנו, אסור במשקפי שמש לדבר. כקבוצה לא שמתי לב, סליחה. אוקיי, טוב. אז קודם כל, לירושלים עד 67 יש פרוסדור, נכון? עכשיו, מי שראה יכול היה לראות את גוש עציון מהצד האחד, ואנחנו רואים את, את החלק הצפוני. אנחנו כרגע נמצאים, שימו לב, זה הקו הירוק. אני יודעת שלא רואים כל כך טוב. לכל הכיוונים, כי אנחנו לא רואים... תרים למעלה. אוקיי, שנייה, רגע. זה האזור התכלת זה ירושלים, בסדר? ירושלים המערבית. זה הקו הירוק, בסדר? אוקיי, הוא עובר כאן. שימו, והקו האדום זה הקו
של מכשול התפר, בסדר? אתם רואים את הסיבוב שהוא עושה, את הפטלטולים שלו? אוקיי, עכשיו אנחנו נמצאים כאן, הר אדר היא שם. אז רואים שהקו, איפה שנפגשנו למעשה, נפגשנו על, על, על הקו הירוק. בסדר? ואתם רואים איך שהמכשול מקיף את היישוב. בסדר? ובית צוריק, יש לו מין ברך אלינו. אתם רואים את בית צוריק? כן? בסדר? אז זה. וזה הפרוסדור, זאת אומרת, קשה קצת לראות את זה, אבל למעלה, מהר אדר, מהתצפית, נראה זה טוב. פה ירדן, פה ירדן, פה ירדן. בסדר? ואז אפשר לראות את ה... היום כשמדברים על פרוסדור ירושלים, קשה להבין את זה למי שצעיר מדי, כן? לא, לא מבין את המשמעות. אבל פה ממש רואים את ההתכנסות של זה, איך שזה מצטמצם בתוך, בתוך העיר ירושלים, אוקיי? עכשיו, בשטח היום זה גם כבר פחות ניכר, אבל בשטח גם היה לזה ביטוי מאוד חד, כי קק"ל נטעה יערות בכל האזור שהיה ישראל, והשטחים שמסביב היו לא מיוערים, אז הקו הירוק במפה היה לו גם אופי של קו ירוק בשטח. אפשר היה ממש לראות את זה. עד היום רואים את זה. גם כשאתה נמצא, אתה יכול לראות את כל האזור של דרום הר חברון שהוא די זה. אבל אנחנו רואים שעל הר אדר כבר די... כן, וגם אנחנו כאילו הכל מטשטש. או לטרון למשל, שזה אזור, שזה היה מובלט, כן? אז גם יערו שם, למרות שזה כאילו היה מחוץ לתחומי מדינת ישראל עד 67 גם כן. אז זהו, אז זאת המפה רק להמחשה. עכשיו מפה אנחנו נמשיך ללכת, אני מעריכה שיקח לנו בין 20 דקות לחצי שעה להגיע למכוניות, בסדר? אבל זה חשוף, אבל כבר, בוא נגיד שאת עיקר הקושי עשינו. כמעט ולא, בסדר? כמעט ולא, כאילו את עיקר, אבל תשתו מים. בסדר? פעם הלכתי עם המדינים באזור מודיעין וגמרנו אנדרטה לחטיבת הראל, כמו שאמרנו בתחילת היום שלנו בפלמ"ח היו שלוש חטיבות, החטיבה שהייתה אחראית על האזור הזה של הרי ירושלים על פתיחת הדרך לירושלים זו חטיבת הראל. עכשיו, מה היה פה לפני? הבריטים כובשים את ארץ ישראל ב-1917, כן? ב-1939 פורצת מלחמת העולם השנייה והם מקימים במקום הזה מתקן תקשורת. אנשי ההגנה שרואים את מתקן התקשורת חושבים שמה שהם הבריטים בנו פה זה רדאר, אבל זה לא רדאר, זה למעשה היה מתקן תקשורת. הטעות הזאת הלכה והשתרשה עד כדי כך של היישוב קוראים גבעת הרדאר, הר אדר וכולי וכולי, בסדר? אבל רק שתדעו שכאילו מה שהיה פה באמת זה איזשהו מתקן תקשורת וגם האנדרטה עצמה הוצבה בצורה של רדאר. אם תסתכלו, יש שתי צלחות למעלה, אנחנו נעלה אחר כך למרפסת תצפי. יש שתי צלחות ושער, ולאן פונה השער? ירושלים. לכיוון ירושלים, אוקיי. אז לגבי הר אדר, אז הייתה פה גם, היה פה גם מתקן תקשורת בריטי, הייתה פה גם משטרה בריטית, וכמו שאמרנו, באפריל הם מתחילים לסגת ולנטוש כל מיני מקומות. את רוב המקומות שהם נטשו, הם העבירו לידי הערבים, בסדר? במקום הזה הם עוזבים את, את המקום ב-10 במאי, והם עושים אותו לידי הערבים. ב-13 במאי כוח של הפלמ"ח כובש את המקום. עכשיו, כשאנחנו רואים פלמ"ח, אנחנו רואים סיירת מטכ"ל. שתבינו, זה הכוח מגויס ומאומן. לא היה כוח כזה מאומן גם בשום סדר גודל בארץ באותה תקופה, כן? איפה הגדודים העבריים במלחמת העולם הראשונה? איפה הם? מה זאת אומרת, איפה הם? הם התפזרו, הם פורקו? חלק מהם לדעתי הגיעו לבריגדה. זה במלחמת העולם השנייה הם היו... בסדר, אבל חלק מהם... לא בן גוריון, לאחר הקרב. נגיד שבן גוריון, אבל הגדודים... הגדודים העבריים זה טרומפלדור וז'בוטינסקי. אני אומר, זקנים כבר מלחמת השחרור. כן, לא, אבל אני אומרת שחלק מהם, אני חושבת שהשתלבו בבריגדה היהודית, בסדר?
בבריגדה היהודית. בהגנה, בהגנה. וגם בהגנה, אבל גם בבריגדה, אוקיי. גם ישראל שופר, ארגוני השומר ובר גיורא. בן גוריון נידע אותם, לא ניתן להם. אנחנו עוד מעט ניגע לפוליטיקה של בן גוריון, בסדר? אבל באמת בקצת ובקצת, כי זה באמת מעורר אמוציות, בסדר? הילדים שלהם מתגייסים לברגדה, הם? זה יותר מ-20 שנה אחר כך, כן, כן. תשמע, ליצחק שדה שהקים את הפלמ"ח קראו לו הזקן, בסדר? היו שני אנשים שנקראו הזקן, כן? ולא? גם בן גוריון? יפה מאוד, א' ד' גורדון, נכון, בדיוק. גם לי קוראים הזקן בבן. אוקיי, טוב, קטעתם לי את חוט המחשבה, נחזור רגע. אז מלחמת העולם השנייה הבריטים מתקינים, נכון? הבריטים עוזבים את הארץ, בעשרה במים עוסרים את זה, והפלמ"ח, כמו שאמרתי, הוא סייר מתקן, גוח מיומן, אתה לא תבזבז אותו על לשמור על מקום. הם כובשים, מעבירים את זה לידי כוחות החיש, לידי כוחות ההגנה, חילות השדה, כן? וזה מה שקרה פה. וחילות השדה מחזיקים את המקום. ב-19 במאי, מגיע כוח לגיון ירדני, אנחנו כבר בשלב שבו מדינות ערב פולשות, אחרי הכרזת המדינה, פולשות לתחומי מדינת ישראל, מגיע לפה כוח ירדני וכובש את המקום, כן? היו ניסיונות נוספים, היה ב-26 במאי וב-1 ביוני, היו ניסיונות שגבו הרבה מאוד עשרות קורבנות לכבוש ולהחזיר את השליטה על הרדאר, כי תעלו למעלה, אנחנו כרגע נמצאים בגובה של 880 מטר. גובה של האנדרטה 16 מטר, אמרתי מה הם עשו, למה הם לא הוסיפו לה עוד 4 מטר, אז הם יכולים להגיד שהם 900 מטר, כן? אז, אבל, כן, זה מקום שפשוט חולש באמת על חצי מדינה, כשיש לך ראות טובה, חצי מדינה נשלטת, נשלט גם על הכביש, וגם בעיקר על הצפון ירושלים, צריך לזכור שבצפון ירושלים היו לנו שני יישובים, נכון? נווה יעקב והאתרות, כן? זה פשוט שולט על זה. הניסיונות לכבוש את הרדאר לא צלחו, וזה נשאר באמת פצע מדמם, כן? פצע מדמם. אבל לפני שאני מגיעה ל-67, תוך כדי המלחמה, בנובמבר 1948, בן גוריון מחליט לפרק את הפלמ"ח. הוא לא אהב את הפלמ"ח, הוא העדיף את הקצינים של הבריגד האלה שעברו אימון בצבא הבריטי, הוא קרא לה פלמ"חניקים פרטיזנים, כן, הוא התייחס אליהם כאלה אנשים שלא שרים למשמעות, אלה משמעת וכולי, לסמכות. בכל אופן, הוא מוציא פקודה, והמטה של הפלמ"ח בנובמבר, כן, אנחנו בעיצומו של מבצע חורב, כן? המטה של הפלמ"ח מוציא פקודת יום, שבה נכתב ככה. תוכלו לי, אני אקרא את זה מכאן. אנו עוזבים את משמרתנו בעוד הקרב נטוש, בטרם שלמה המלאכה. אין איתנו הרגשה כי מעשה זה מחזק את העם במלחמה. אולם אנו אמונים על משמעת וקיבלנו עלינו את הפקודה. עם פרידה, הפלמ"ח דום. והפלמ"ח קיבל את זה. עכשיו, יותר מאוחר אנחנו יודעים שבמטה הכללי של הצבא, במחצית 49, כמעט והם באנשי פלמ"ח, כן? שנה אחרי שפורק הפלמ"ח, הפלמ"חניקים עושים כנס, חלק מהם משרתים כקצינים לא בדרגות מאוד מאוד גבוהות בצבא, ומבקשים אישור לצאת לכנס, כן? בכל זאת, כנס של הפלמ"ח, וזה היה גם חלק מהמחאה שלהם, כן? ובכנס, השלט, היה שם שלט ענק, הקושי עשה את שלו, כן? זאת אומרת, זו הייתה התחושה שלהם, שהם פשוט ננטשו על ידי, זה הקושי עשה את שלו, הקושי יכול כבר ללכת, כן? אנחנו עשינו את המלאכה, פתחנו לכם. ובן גוריון פשוט העמיד לדין צבאי את כל מי שהלך, הגיע לכנס הזה. אנחנו יודעים שנחום שריג, שהיה מפקד חטיבת הנגב, קיבל טלפון, המזכירות שלו, הוא גר, הוא קיבוצניק, שאמרו לו, הודיעו לו שלמחרת לא יבוא לצבא, משהו כזה, ככה אנשים נפרדו מהשירות הצבאי שלהם. אז זה לגבי הפלמ"ח ודרכו.
דיברנו קצת על המעורבות של היישובים פה עם, עם הלוחמים, כן? אנשי קריית הענבים, והקראתי לכם עם חברים מספרים על ג'ימי את איך אברהם בן יצחק טיפל בחללים והביא אותם לקבורה, והוא היה לו חלום, הוא קיבוצניק מקריית ענבים, והוא רוצה באמת לעשות פה איזושהי הנצחה סביבתי שתנציח גם את הקיבוץ, גם את העמידה של הקיבוצים במלחמה וגם את הלוחמים כמובן, כן? בסופו של דבר זה לא צלח, והאנדרטה היא של חטיבת הראל. יש פה קצת מישמש, אני מוכרחה להגיד, תסתכלו על השלטים, יש פה תערובת של שלטים, אבל יש שם שלטים של המועצה לישראל יפה ושל עמותת הראל. היא מנציחה פה את, את מפקדי החטיבה. מפקדי החטיבה, המפקד החטיבה הראשון שלה היה יצחק רבין, שהוא היה בעצם כחודשיים, חודשיים וחצי, החליף אותו טבנקין, ובששת הימים, עכשיו אני מגיעה קצת לששת הימים, בששת הימים, כמה ימים לפני שפרצה המלחמה, ממנים את אורי בן ארי שהיה ממפי בפלמ"ח, והוא גם נטל חלק בקרבות, לרבות בניבי סמואל, כן, שהיה שם טרגדיה נוראה בקרב שם, והוא ממנים אותו, וחטיבת הראל מתעקשת, היא הייתה מיועדת לצפון, אבל היא מתעקשת לנהל פה את המלחמה, כי הם רוצים לסגור מעגל. את כל מה שהם לא הצליחו ב-48, מתשח לתשכז לסגור מעגל, ואכן המטה שלהם ישב בקסטל, אני לא יודעת כמה מכם שמו לב, ראינו את הקסטל פה ושם, כן, למעלה אנחנו נראה, ישב, הכוחות יצאו משם וכבשו, אפשר לומר, עם מעט מאוד הרוגים, גם את הר אדר, גם את נבי סמואל, גם חסמו את הציר לירדנים, מכביש 60 וכולי וכולי, לא נרחיב בזה פה. אז כמו שאמרתי, את האנדרטה הזאת הוקמה ב-1975, ולכבוד הנצחת האנדרטה, אגב, אני הייתי מורה חיילת בסוף שנות ה-70, אז זה לא היה ככה, זה לא היה כוח מסודר. היו תבליטי שיש, וכל פעם היינו מגיעים, והם היו מנופצים. פשוט התושבים של בידו ובית צוריק היו מגיעים ומנפצים את התבליטי שיש, שנתנו תיאור של הקרבות, כן? זה מה שהיה. ואז היו מתקנים, ופה עוד פעם הייתי מגיעה עם קבוצה, ועוד פעם אנחנו נתקלנו במצבות כאלה מנופצות, כן? זה היה מאוד קורע לב לראות את זה. גם הפסדנו את השטח הזה לירדנים, ואיך זה חזר עלינו? ב-67. רק 67, זה שטח כבוש כאילו. נכון, אנחנו בשטחי, אגב, לא אמרתי. ארדה הוא בעצם, הם לא, אנחנו לא חושבים עליהם כהתנחלות, כי הם מנסים למתג את עצמם לא כהתנחלות, בסדר? אז הם לא זה, אבל למעשה הם התנחלות כמו כל התנחלות, בסדר? כאילו, הם מעבר לקו הירוק, הראיתי לכם, מי שיסתכל במפה... התחילו בכלל במטה בנימין. כן, הם היו במטה בנימין, נכון. אגב, אגב, ועדת השמות רצתה לקרוא להם כפירה. אמרו, מה אתם נותנים לאנשים מאמינים את השם כפירה? למה? כי אנחנו בעצם מסתובבים באזור של ארבעת הרי גבעון. לא, גם יש נחל כפירה למטה. אבל למה? כי זה בסדר, תל כפירה, כפירה. זה הסיבה שהם רצו, אבל הם סרבו. ובסוף הם הצליחו לשכנע את ועדת השמות, שיקראו להם הר אדר. שוב, כמו שאמרנו, רק בגלל הצליל. כן? אבל למעשה אין פה... אז, אבל היישוב הוקם 10 שנים אחרי שהאנדרטה הייתה, בעצם. לא היה פה. היה דרך אפר שהובילה מקיבוץ מעלה החמישה לכאן, כן? ולכבוד הקמת האנדרטה, חיים חפר כתב איזושהי מקמה. אני רוצה להקריא לכם רק קטע קצר מהמקמה הזאת, והוא כותב כך: כאן על ההר הזה אני עומד, ואני יצחק ואני אברהם. זוכרים את יצחק בן אברהם מקיבוץ קריית ענבים שזה? אז כנראה שפה הוא מתכתב איתו, כי בסופו של דבר ההנצחה היא רק של החטיבה ולא של אנשי היישוב. ואני יצחק ואני אברהם, ועיניי צופות על בקעת הנהר ושבות אל שפלת הים. כאן על ההר הזה אני עומד, ואני דוד ויהונתן, ודם חללים, ועיניי טועות בין כרמי השומרון, וחוזרות לחפש את הר המוריה בין המגדלים.
זה גם, אני חושבת שהוא רצה לתפוס פה את שני היסודות, שני האלמנטים. ואני משפיל את עיניי והולך לקריית ענבים אל עמק המתים, ורואה את הרבים כל כך שנפלו בצבא מעטים. ושם אחד יעקב לוי בן 15, תחת אבן נח, ולידו אחדים שעלו ארצה בתשח ונפלו בתשח. ירושלים, הראל סביב לך אומרים, ראי אשר מוטטו על ההר. ירושלים, הראל סביב לך. אני חושבת שהשורה הזאת היא שורה מאוד מאוד חזקה. אגב, חלק מהגופות של אנשים שנפלו פה פשוט אותרו רק ב-67. פשוט אספו את ה... לא יודעת אם אתם יודעים, אבל נשארו פה הרבה מאוד גופות, גם באזור לטרון. איתרו חללים גם רק אחרי 67, מה? אז זהו, אז זה. אז אנחנו נעלה למה. מה התעפה שלם נבי סמואל, הרי הרגל אחת? ומה שקרה בנבי סמואל, הפלמ"ח הוא כוח שהוא מומחה ללחימה בלילה. בסדר? מה שקרה, הם התחילו באיחור. כל המקומו, איפה שהיה פשלה, גם הל"ד, גם נבי סמואל, כן? זה בדרך כלל ההתחלה בשיירת חולדה, זה מקומות שהתחילו באיחור. לטרון. גם בנבי דניאל יצאו מאוחר. גם בלטרון. נכון, בנבי דניאל השיירה יצאה כבר לאור יום, היא הייתה אמורה לצאת קודם, אוקיי? היא התעכבה הרבה בגוש. אז כן, מה שקרה פה היה ערפל. כוח שהיה אמור לסייע, פוזה שהיה אמור להשתלט על נבי סמואל, כן? פה זה היה מפי צעיר בן 20, מטורף, כאילו, הטענה הייתה שהמגד ראה שבעצם התאחר היום שהם מאחרים, ושהוא לא רצה שהם יצאו לפעולה, הוא רצה לדחות אותה. יש, אני אומרת, פה זה לא נמצא בחיים כדי להגן על עצמו, אבל יש אומרים שהוא קיבל את מכשיר הקשר והחליט שהוא עולה. אח שלו, אגב, נהרג חודש לפני כן בבית קשת, כן? שהוא כן עולה. אז מה שקרה היה, בהתחלה הם עלו בחסות הערפל, אבל הערפל התפזר בבת אחת, ואז הם נחשפו וירו עליהם מכל הכיוונים. עכשיו, מסתבר גם שיש גם כפל קרקע, שהוא חשב שהוא עולה עד הסוף, אבל יש איזשהו כפל קרקע שהגדילו את ה... כן. אז, והם בעצם, והם נשארו בדבוקה, כי הם רגילים, מלחימה בלילה, כנראה אתה בדבוקות ואתה לא מתפזר. היה מאוד קל, אז נהרגו שם הרבה מאוד אנשים. יש עדיין מחלוקות. אורי בן ארי, שהיה גם כן חלק מהקרב הזה, כן? הוא היה מ"פ, הוא היה אמור לתת להם את הכוח לחסום את החבר'ה שיגיעו מבידו כדי לפגוע, כן, הוא היה אמור, והוא גם מחר להגיע. אז יש פה, יש הרבה דם רע סביב הקרב הזה, בסדר? אני לא חושב, קראתי שחיילים של פוזה אמרו שבן ארי בעצם לא מילא את התפקיד שלו. לכן אני אומרת, יש הרבה, אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת. יוחנן אלישוב, שאבא של חברה שלי שהזכרתי לו קודם, הוא היה הרץ של פוזה, כן? והאמת אני צריכה לשאול אותו באופן מפורש מה הוא חושב. הוא זוכר, יש לו זיכרון מצוין. אז זהו, אז אנחנו נעלה למעלה ונעשה תצפית, בסדר? ואחר כך נסכם קצת ונשארו אתכם בבית. איך עצרו את הגעת הרבה? לכל אחד מכם יש הרבה מה להוסיף, אבל סוף היום אני לא רוצה להתעכב וגם לא כולם רואים, אז רק באמת קודם כל להתרשם. אנחנו רואים את הצד הירדני שהיה 97, את כל את אזור דרום הר חברון, בימין שלי, כן, מדרום. מצפון, האזור של רמאללה וביתוניה, אוקיי? כל העניינים שאנחנו רואים פה. עכשיו, מתחתנו זה היישוב הר אדר, מעל הר אדר, איפה שאנחנו רואים את מכשול התפר, רואים את הכביש, עושה פוסה, מעליו זה בית צוריק, ומצד שמאל אנחנו רואים את היישוב בידו. עכשיו, בין בית צוריק לבידו מתנשא נבי סמואל. רואים את נבי סמואל? יש שם מזהים את נבי סמואל עם המצפה, למרות שבעבר היה יותר מקובל עם פלא נסבה, אבל אני מבינה שהיום יותר ויותר חוקרים נוטים לייחס את המצפה של שמואל הנביא. אנחנו, אני רוצה לסכם ככה בכמה דקות את הסיור שלנו היום.
אנחנו הסתובבנו ביער חמישה, התמקדנו קצת בפלמח, אבל גם לא התעלמנו ממה שראינו בדרך. והגענו לאנדרטה הזאת. ואמרתי לכם שבעצם ההבדל בין המחתרות הרבה פעמים היה לגבי הדרך, לא כל כך לגבי המהות. כולם פה רצו את בהקמה של מדינת ישראל, הייתה מחלוקת איך. ולא רק את הקמתה של מדינת ישראל, אלא ארץ ישראל שמשני עברי הירדן. אם אתם זוכרים את ההמנון של הפלמ"ח, ממטולה עד הנגב, מן הים עד המדבר, כן? לא מדבר יהודה. המדבר שבעבר, כן, בעבר הירדן. אז זו הייתה התפיסה שלהם. ובעצם התפיסה של ארץ ישראל השלמה, זו הייתה התפיסה שלהם, גם של, של אנשי הפלמ"ח. אנחנו, כן, עכשיו אני אומרת ש... יצחק שדה, דיברנו עליו קצת, הוא גם טבע את המושג של טוהר הנשק, כן? של, שמדברים עליו ונכנס כמושג ל... בכל התורות הצבאיות. ברשותכם אני קצת אחרוג, אבל גם בגלל, בגלל הימים האלה, ואני רוצה להקריא לכם משהו מ... רבי נחמן מברסלב, כן? לכאורה לא קשור. אבל... אמרתי, לכאורה לא קשור, אבל אנחנו קודם כל בחודש אלול, בחודש של סליחות, ואז הוא אומר, קידה, וזה בדילוגים, בסדר? אני לא, לא ברצף. קידה, ככל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד. לפי הערסבים ולפי המקום שהוא רואה שם. כי כל בהמה ובהמה יש לה עזר מיוחד שהיא צריכה לאוכלו. גם אינו רואה תמיד במקום אחד. ולפי העשבים והמקום שרואה שם, כן יש לו ניגון. כי כל עשב ועשב, יש לו שירה שאומר, משירת העשבים נעשה ניגון של רואה. ועל ידי שהרואה יודע הניגון, על ידי זה הוא נותן כוח בעשבים. שימו לב מה הוא אומר, שכל בהמה אוכלת עשב אחר, כן? והעשב נותן, והרואה עצמו, כן? יש לו את הניגון שהוא בעצם מנגן אותו מאותם עשבים שהוא, שנמצאים בסביבה שלו ובשדה, וכל פעם השדה משתנה והניגון שלו משתנה, כי לא תמיד הוא רואה באותו שדה. וזה שהרואה יודע לנגן, אז הוא נותן כוח לעשבים, ואת העשבים האלה, ואז יש לה בהמות מה לאכול, שעל ידי הזמר והניגון שהרואה יודע, הוא נותן כוח בעשבים ויש מראה לבהמות. גם הניגון הוא טובה להרואה בעצמו, ופה אני רוצה לשים את הדגש, גם הניגון הוא טובה לרואה בעצמו, לא רק שהוא נותן מפיח כוח בעשבים, אלא גם לעצמו, כי מחמת שהרואה הוא תמיד בין הבהמות, היה אפשר שימשיכו וירידו את הרואה מבחינת רוח האדם לרוח הבעמיות, כן? כאילו, זה חשש, כאילו, שאתה מתאם, נמצא בין בהמות כל הזמן, ש, שבעצם תדבק ברוח הבעמיות שלהם, עד שיראה הרואה את עצמו, כאילו, נמצא את עצמו רועד. יהפוך לבהמה בעצמו. כי זהו עיקר הניגון, ללקט ולברר הרוח טובה, כמבואר במקום אחר, כי העיקר של הניגון זה בעצם לחלץ אותנו מאותם בהמיות ולמצוא את הרוח הטובה. ואני חושבת שיצחק שדה שהקים את הפלמ"ח, היה, הוא אמר תמיד, אהוב את הנשק ושנא את המלחמה ותואר הנשק. זאת אומרת, מלחמה זה דבר לא רצוי, כן? וצריך תמיד להיזהר משימוש מופרז בנשק והכל. כמו שרבי נחמן אומר, אתה קח לך את הניגון הזה, שלא זה, תשמור על הנפש שלך, על הרוח שלך, כן? כי זה בעצם הופך אותנו להיות בני אדם ולא משהו אחר. אז זהו, אז שיהיה חודש טוב, ושתהיה שנה טובה, וכל טוב. תודה רבה. כל מילה מיותרת, ציפי, אין מה לעשות. תודה רבה, רבה. אני אומר לכם שתענוג לטייל איתה, לא רק כשהיא מדריכה, גם כשהיא לא מדריכה. שבוע הבא בעזרת השם, אנחנו מחכים ביום ראשון לאישור, לטיול באזור ואדי קנה דרומי. מה אמור? ככה, משהו כזה, רואים? כן, כן, משהו. אתה יכול לעשות את זה בשביל הפרק? כן, כן. תעשה צ'יז. אחרי מסע. מה, לא, זה שידור של הפרקלים.
יש צל על הפרצופים או שאנחנו צריכים להסתובב כל הכבוד. מדהים. איפה מה זה? אפילו אברהם הכניס אותנו לתוך הסרטון. זה השם של אברהם. אברהם, אתה סלב. שבת שלום. שבת שלום. תודה רבה. מה שמים לי פה אבנים באמצע הדרך? ככה זה באמצע הדרך.